שלום לכולם, לכל 42 האטנדיס שאיתנו, אנחנו נתחיל בדיוק בזמן, אפעילו, ימתינו בסבלנות. אנחנו על 44 האטנדיס כאן, לתחושתי אנחנו נתמלא עד לקצה גבול היכולת, ובפייסבוק אנחנו כבר על 28 איש. יופי. אנחנו רואים אתכם, אבל אנחנו לא שומעים אתכם, ואנחנו בוודאי נאפשר שאלות בזמן הסשן לכל מי שכאן. זהו, אודי, מה עניינים? אני צריך כפתור מיוט אול לילדים. מיוט אול לילדים. אין להם את האינטגרציה הזאת עדיין. אין להם את האינטגרציה הזו. גם אפשר, זה, היה אפשר להחשיך אותם בווידאו, זה בכלל טוב. אתה נותן לי רעיונות. שאתה פשוט כמו בבקראונד בזום, לא רואה אותם. אתה רואה את כל המציאות. מה שאין את זה, זה הוכחה של אריק יואן, עדיין אין ילדים. אין לו ילדים? אני לא יודע, אני סתם אמרתי. אריק יואן כאילו מנכ"ל זום. כן, כן, אין לי מושג. אתה יודע שהיינו, אנחנו נתחיל בזמן, לכל מי שיצטרף אלינו, ברוכים הבאים. אנחנו מפרסמים גם את הלינק בלייב של הפייסבוק, שאתם מוזמנים להפנות לחברים שלכם. ומעבר לזה, חשוב שתדעו שאנחנו נאפשר לשאול שאלות תוך כדי, אחרי הצגה קצרה של אודי, אבל זה בינתיים. אתה יודע שאריק דיבר בסשן אייקון של יסמין, והוא אמר שלדעתי בשנתיים הראשונות של זום לא היה לו ויזה, כי הוא אסיאתי, והרשויות בארצות הברית לא אישרו לו את זה. נשמע טיפוסי לרשויות בארצות הברית. הוא מסכן, עובר עליו תקופה לא פשוטה. כן. כן, אז בסדר. כל מי שכותב אלינו, לפאנליסטים, אתם תכתבו ל-everyone, ל-all attendees, כי אתם כותבים רק לפאנליסטים, ואז רק אודי ואני רואים אתכם. אתם צריכים לסמן בצ'אט all panelists and attendees, ואז יראו את כולכם. אז חגית, בקשי לא ראתה את ההודעה שלך. שירה, תודה רבה. וזהו. אנחנו רואים את השאלות, הילה, איפה שאת כותבת אותם בדיוק. אנחנו רואים את הצ'אט בדיוק כמוכם. אודי המלך, זה מה שרשמו כרגע. אתה מוכן? אנחנו נתחיל עוד דקה. אני מוכן, כן. בוא ניתן עוד דקה, שתיים. מעולה. מדייקים. אני שוב מפרסם את הלינק בלייב. מי שפונה אליכם, נשמח מאוד שתפנו אותם ללינק לייב שלנו, כדי שיוכלו לעלות לוובינר. אנחנו פה מוגבלים במקום עד 100 איש, ובפייסבוק ללא הגבלה, אז תשלחו להם. אודי חד משמעית מחכים למוצא פיך. צריכה השראה בימים אלה. נקרא בלי לחץ. כמו זה, כמו טוני רובינס, כמו מרתה סטיוארט. בלי לחץ, סליחה. מרתה סטיוארט זה השוואה יותר טובה אליי. עם התמונות שאתה מעלה בפייסבוק בהחלט. אודי הוא גם אינפלואנסר למי שלא מכיר, אינפלואנסר בישול, אינפלואנסר, לא יודע איך לקרוא לזה, הורי אלפא, מבשל, מגדל ילדים, קריירה, אי-טייפ. אני אעזוב? הכל מושלם כזה, שכולם יקנו. רק בפייסבוק, הכל מושלם. זהו, הילה רושמת שהבאנו את כל המגניבות לשכונה. חברים, תודה שהצטרפתם, אנחנו על 90 איש בזום, בפייסבוק אנחנו על כבר 60 איש, אז נפלא. זה אומר שזום נהיה רשמית יותר מגניב מפייסבוק? זום זה הפייסבוק החדש, לא? כל מה שצריך זה שיעשו פה... אבל מישהו כבר אמר שזה הפך מפלטפורמת וובינרים לרשת החברתית של הקורונה, יש בזה משהו. זה הרשת החברתית של הקורונה, נכון. וגם אסחו אותה לצ'אט רולט, ובגלל זה חסמו את כל האפשרויות של ה... שצריך להיכנס עם קוד. כן, שוב כן. תודה רבה. כדאי לעשות קודם בכל מקרה. בדיוק, אז שוב תודה רבה לכל מי שיצטרף. נראה לי נתחיל, אודי. מה אתה אומר? יאללה. יפה, הנה, 31, זה הזמן להתחיל. אז חברים, קודם כל, ברוכים הבאים, תודה רבה. אנחנו הגענו למקסימום קפסיטי בזום בדיוק הרגע. זה אומר שיש לנו 101 attendees. נשמנו לכם פה לינק. בבקשה תשאירו את הצ'אט רגע ריק כדי שיראו את הלינק בלייב, ואם אפשר לא לשלוח הודעות כרגע. אז בעצם שמנו לינק ללייב בפייסבוק, כל מי שיש לו חבר או חברה
שניסו להתחבר ולא הצליחו, אז יש פה את הלינק בפייסבוק, תפנו, הכניסה חופשית, חינם, בכיף. תהיה גם הקלטה לשאלת מי ששאל, וזה יעלה מוקלט, זה גם בפייסבוק, אז בעצם זה לנצח שם, עד שמרק צוקרברג יסגור את פייסבוק, אז זה לגבי השאלות הטכניות. תשובה טכנית אחרונה לפני שתשאלו, יהיה אפשר לשאול שאלות בצ'אט, אנחנו נאפשר את זה ונעשה את זה אינטראקטיבי אחרי הצגה קצרה, אז זה בגדול. קצת לגבי מה שאנחנו עושים פה היום, אז למי שלא מכיר אותי, אני גיא קצוביץ', ואני שותף בתוכנית ההצעה וקרן השקעות קטנה שנקראת Fusion LA. אנחנו משקיעים בסטארט-אפים ישראלים בשלבים מוקדמים, ולוקחים אותם לתוכנית של 3 חודשים בלוס אנג'לס, נותנים צ'קים של 110 אלף דולר לכל סטארט-אפ. יש לנו חברות שכבר גיסו כסף, חברות שהיינו הכסף הראשון בכל התחומים, ובעצם המטרה שלנו זה לעזור לסטארט-אפים באופן אסטרטגי, להביא לקוחות והשקעות בארצות הברית. ויש לנו בנוסף לזה פעילות מאוד שוקקת של קהילה, שבמסגרתה אנחנו עושים מיטאפים, ובתקופת הקורונה וובינארים, שזה המיטאפים החדשים, כדי לעדכן קצת יזמים, יזמות וכל מי שמתעניין בתחום, על איך לשרוד את המשבר. קצת עלינו למי שלא מכיר, אנחנו רצים כבר כמעט 3 שנים, יש לנו 36 חברות פורטפוליו בוגרות, שבעצם עברו את האקסלרטור שלנו, 27 מתוכן כבר גייסו סיד משמעותי אחרי התוכנית, אז זה נראה לי נחמד, ואנחנו בעיצומו של מחזור שמתנהל, בעצם היה לנו מחזור בלוס אנג'לס, והעברנו את כולם לזום, אז אנחנו במחזור 6 שמתנהל כרגע, וכבר תמיד מחפשים חברות חדשות, אז אם אתם יזם או יזמת שבמקרה נקלטתם לכאן, תבואו אלינו, דברו איתנו. זהו, מי שנמצא איתנו כאן ונעלה מהווידאו, לפני שאני אציג אותו ברמה המקצועית, אני קודם אגיד שאודי חבר, אנחנו נפגשנו על קפה בתל אביב, כשאני עוד ניהלתי תוכנית היזמות של 8200, בתפקידי הקודם, ואודי עוד היה יועץ שיווק עצמאי, ובעצם מאז היה קליק, אני מוכרח להגיד שאני כבר 6-7 שנים במה שנקרא תעשיית הסטארט-אפים במרכאות, פגשתי הרבה מנטורים, הרבה משקיעים, הרבה אנשי מקצוע, הרבה יזמים, אני, לדעתי, אודי הוא ה-CMO הכי טוב שיש, באמת כאילו, no pun intended, גם ברמה האסטרטגית וגם ברמה הטקטית, ועשינו איתו גם וובינרים והרצאות, גם לבוגרים שלנו וגם דברים פתוחים יותר, וזה תמיד מדהים. אז עם סק הציפיות האדיר הזה, אודי, אני מעביר את זה אליך, אני רק רוצה להגיד תודה רבה גם לווייז, שזה ארגון חברתי שמפיק הרצאות בברים בימים כתיקונם, בימים האלה מפיק וובינרים, לא בברים, והם משתפים אותנו פעולה ועוזרים לנו בפרסום, מי שלא מכיר מוזמן מאוד לעקוב. זהו, אודי, הבמה שלך. שנקרא hard act to follow. בדיוק. בוקר טוב לאלו שבחוף המערבי כמוני, ערב טוב למי שבתל אביב וכאן של ליבנו. אני אודי, אולי 2 מילים נוספות מעבר למה שגיא אמר. אני סמנכ"ל שיווק בחברת גונג. גונג עושה פלטפורמה של Revenue Intelligence, שזה מערכת שעוזרת לאנשי מכירות בעזרת בינה מלאכותית, להבין איך הם צריכים למכור טוב יותר על ידי שיפור הכישורים שלהם וניהול עסקאות בצורה טובה יותר. בזאת הסתיימה פרסומת לגונג לערב. אני סמנכ"ל שיווק כבר 5 פעמים בחברות כמו פנאיה, סרין טכנולוגיות ואחרות. הייתי יועץ עצמאי לפני גונג לכ-20 חברות שעזרתי להם להקים ולשנות את מערך השיווק שלהם, ואני נמצא כבר 3.5 שנים בגונג, אני אחד המצטרפים הראשונים, היינו כ-15 איש בחברה, היום אנחנו 300 איש בחברה. עבדתי בחברה מהמשרד שלנו בתל אביב, היום ברמת גן, במשך 2 שנים, ולפני 1.5 שנה, כמעט 2 שנים, כבר עברתי לפה לסן פרנסיסקו, יחד עם בעלי ושלושת ילדינו שרוקדים פה מעליי, אז תשמעו אותם, זה כמו כולם עם עבודה מהבית. שלבעלך צריך להגיד, יש את השם הכי יפה בעולם כולו. הכי יפה בעולם. אף אחד לא יכול לנחש מהו, נכון, גיא? נכון. אף אחד לא יכול לנחש מהו. אכן. אז אודי, אתה רוצה להציג את המצגת, או שאתה רוצה שאני אשאל אותך את השאלה המתבקשת, שתהיה אתזאפ לזה? אני אגיד לך למה התחלנו לעשות את הוובינרים האלה, אפילו לא דיברנו על זה לפני זה כהכנה, זה יהיה אימפרוביזציה טבעית. תשמע, מהרגע שהמשבר הזה קרה, אנחנו כבר מדברים על כמעט 50 חברות שאנחנו עובדים איתם, ועוד 60 חברות שעבדו איתי בתוכנית של 8200. כמות הטלפונים, וזה אמיתי, אני לא אומר את זה בשביל סופרלטיבים, כמות הטלפונים והאס-אמסים והמיילים שקיבלתי מחברות שעבדתי איתם בעבר, וגם מיזמים בכלל, שעצרו להם סיבובים, שלקוחות עצרו להם דמויים, שאין יותר תקציבים, שהשוק הולך לקרוס, שהיא הוודאות מעבר לבידוד והמצב האישי הקשה, אז לכולם ברור מה הרקע שאליו התכנסנו. הייתי שמח שתיתן את הטק שלך על איפה זה פגש אתכם בגונג,
ובאופן כללי, איך אתה מתמודד עם זה כמנהל שיווק שהוא מאוד ממוקד מחירות, צריך להגיד, וגון. בשמחה. אז מה שחשבתי לעשות היום, זה הדבר הבא. הכנתי כמה שקפים ממש מעטים, שיקח לי כרבע שעה לעבור עליהם. חשבתי להציג אותם, אני אתחיל מאיזשהו זום אאוט של מה אנחנו רואים בשוק, ואני אתכנס פנימה לשינויים שעשינו במוצר, בשיווק, במחירות, בצמיחת לקוחות. אני מאוד אשמח שגם החלק הזה יהיה אינטראקטיבי, מכיוון שאני בכל זאת גבר קצת טיפוסי, אז מולטיטאסקינג זה לא השטח שלי. אני אתן לגיא לקרוא את השאלות שלכם בצ'אט, וגיא לא מתבייש להפריע לי עם שאלות תוך כדי, אז פשוט נעשה את זה ככה, תכתבו שאלות בצ'אט וגיא יפריע לי עם השאלות. אני מבטיח שברגע שאני מסיים את כמה שקפים האלה, אני אעצור את השיתוף, ואז נפתח את שאר הזמן לשאלות ותשובות, שזה בדרך כלל החלק היותר מעניין. אוקיי? מעולה, אני רק אומר לפני שאתה מתחיל, אני קורא את כל השאלות, אין צורך לוודא, אני מתערב ומפריע מתי שאני חושב שזה מתאים, עם אודי בפלור, אנחנו לא נהרוס לך את המוג'ו. לא, לא, תעשו בכיף. תנו לי thumbs up שרואים את השקפים רק, שאני לא מדבר אל עצמי. רואים את השקפים. זה אני כבר אומר, אבל הנה, אנשים מרימים פה ידיים וכותבים בצ'אט שרואים את השקפים, אנחנו בסדר. מדהים. יאללה. חברים, רק לכל מי שיש שאלה לשאול לפאנליסטים, לכל מי שרוצה לכתוב לכולם, אז זה all פאנליסט ו-all attendees ביחד, אנחנו רואים הכל. שוב, אודי, בהצלחה. תודה. זה שקפים ש... תכף אני אראה כמה דאטה פוינטס, רק שתבינו את כמה הם עדכניים. זה ממש מלפני כמה ימים, ביום שישי הצגתי את הדאטה פוינטס האלה לכ-200 מנכלים של חברות סקויה, אז זה ממש מעודכן ליום, נכון ליום חמישי לדעתי. אז אלו הנתונים. בוא נתחיל רגע מ-high level. כמה דברים שאנחנו רואים, אחד, PwC הוציאו סקר של CFO, הם מוציאים אותו כמעט כל שבוע עכשיו, בזה של 25 במרץ, הם הראו ש-80% מה-CFOs שהם סקרו, הם מצפים לנגטיב אימפקט על ההכנסות ועל הרווחים שלהם, זה בטח לא מפתיע אתכם עדיין, 67% מהם מחפשים לחסוך כרגע בהוצאות, וזה כן נקודה קריטית לכל מי שחושב איך אני משנה עכשיו את המוצר, את השיווק ואת המחירות. הרבה פעמים היעדים של הקונים שלכם השתנו בחודש האחרון, וגם בגונג, אני אסביר איך שינינו את הצורה שבה אנחנו עושים מסג'ינג מלעזור לצמיחה ללעזור עכשיו לחיסכון, כי זה מה שמעניין כרגע 67% מה-CFO שאתם מנסים למכור לארגונים שלהם. בסקר של טופו, טופו זה פירמת אנליסטים שנקנתה על ידי גרטנר לפני כשנה, הם מתמחים בתחום של מחירות, הם רואים עלייה של 150% בקונים שמבריזים בפגישות, הם קובעים עם ה-SDRים או אנשי מחירות שלכם פגישה, והם פשוט מבריזים. אז זה גם נתון שאם יש לכם צוות כזה של SDR או מחירות, אתם בטח מזדהים ומרגישים אותו כרגע, אנשים מבריזים ממחירות, נדבר קצת על איך אנחנו מתמודדים עם זה. אז עד כאן לגבי high level של דברים שאני מניח שאת חלקם אתם רואים. אני רוצה לעבור לדאטה שאנחנו רואים פה בגונג, וכל הארבעה הגרפים הבאים שאני אראה הם בעצם מתוך התוכנה שלנו של גונג, של דברים שאנחנו רואים בשיחות המחירה שלנו. אז בואו נתחיל מהיותר obvious לפחות obvious. אחד, מה שאתם רואים פה זה שיחות שבועיות בגונג, אתם רואים שמהשבוע, הפורמט תאריכים הוא אמריקאי לחברי הישראלים, לכן מדובר פה על פברואר ומרץ, מי שהתבלבל מהפורמט. מה שאנחנו רואים פה זה שבאמצע פברואר, בערך 1% מהשיחות הזכירו איזשהו מופע של קורונה או COVID-19, ובשבוע האחרון, בשבוע הראשון של אפריל, שזה מה שאתם רואים פה בקצה הגרף, כבר 33% מהשיחות דיברו על הווירוס, כלומר עלייה של פי 33, זה בטח לא מפתיע אף אחד, בשבוע האחרון בלבד הייתה לנו עלייה של 4%, כלומר כולם מתעסקים בדבר הזה. ואודי, אני חייב לשאול, אפילו שאף אחד לא שאל, זה טוב להזכיר את הקורונה ואת איך שהמוצר שלי, הסטארט-אפ שלי, החיתול החכם שלי מתקשר לקורונה? אני אענה כמו פוליטיקאי, זו לא השאלה. השאלה, מה שצריך לעשות, כן, אני קפוץ קצת לחלק מהמסקנות והדברים שאנחנו עושים, בהחלט להתייחס למצב, כי אם אתם לא מתייחסים בכלל למצב, זה נשמע מה שאני מכונה באנגלית tone deaf, אתה לא מחובר. אתה לא יכול לדבר עכשיו על בוא אני אעזור לך לגייס אנשי מחירות חדשים, כשאף אחד לא מגייס כרגע, ובגדול לא מגייסים כרגע. אז חייבים להתייחס למצב, האם להתייחס לווירוס ולפנדמיה ולמצב הרפואי? התשובה שלי היא ממש ממש לא, ואני אגיע לזה כשאני אדבר על איך אנחנו מתאימים את השיווק שלנו כרגע. אבל הספוילר הקצר פה, שלאנשים נמאס מהשליליות הזאת, אם אתם
אפילו קצת כמוני, אתם אפילו לא פותחים פה את המיילים שאתם רואים בשורת הכותרת, זה איך להתאים את המצב המאתגר החדש לווירוס הקורונה. אף אחד לא רוצה לשמוע על הקורונה יותר. אז כן, כן להיות אמפתי ולדבר על, על המצב החדש הספציפי, בלי להיכנס לשליליות, ויש דרכים לעשות את זה. נדבר על זה תכף. אז בוא נראה עוד נקודה. זה משהו שרלוונטי להמון חברות, וזה דיבור על עבודה מהבית, מה שנקרא remote and remotely. הדיבור על זה, אתם רואים את הגרף בצד ימין, עם אמא של ההוקי סטיקס, עלה פי 5 בשלושה, 4 שבועות האחרונים. כולם מדברים על עבודה מהבית ועל האתגרים שזה מביא, וזה משהו שאתם יכולים לעזור בו, בחלק גדול של המוצרים והשירותים והתוכן שאתם מפיקים. אפשר לעזור לאנשים לעבוד מהבית, ואני אספר לכם איך אנחנו ניגשנו לזה כאן בגונג. אתם רואים שאנחנו כרגע במצב שחצי מהשיחות מדברים על עבודה מהבית, זה בהחלט משהו שמעסיק אנשים, אם אתם יכולים לעזור לאתגרים האלה, אז אתם תהיו חלק מהפתרון. רק אודי, תחדד בבקשה, מה זאת אומרת חצי מהשיחות מדברים על עבודה מהבית? זאת אומרת שחצי מהשיחות עוסקות במוצרים שקשורים לעבודה מהבית? לא, שאלה טובה, אני אבהיר. אתם רואים פה שחתכנו 4,420 שיחות, אלה שיחות מכירה בין אנשי מכירות של גונג ללקוחות הפוטנציאליים שלנו. אלה שיחות אמיתיות שאנחנו לוכדים במערכת שלנו ממערכות כמו זום ווויבקס וטלפונים, וכל מערכת שאנחנו משתמשים כדי לדבר עם לקוחות, זה נלכד בגונג, עובר אנליזה, ואז מציף תובנות על מה כדאי לעשות עם המידע הזה. במקרה הזה, המידע שאנחנו מציפים פה, זה שב-49% מהשיחות, אנשים דיברו על working remote and working remotely, מדברים על עבודה מהבית. אני עוד לא מדבר פה על מה אנחנו עושים עם זה, אבל בשלב הזה, כל מה שאני מציף, זה שבחצי מהשיחות הנושא עולה. וזה אינדיקציה טובה לזה שהשוק עכשיו מתעסק בדבר הזה. ויש מוצרים חדשים שצצים לזה, יש חברות שמתאימות את המוצרים שלהם, ויש חברות שמתעלמות מזה, וזה גם בסדר במקרים מסוימים. אבל הנושא הזה הוא לגמרי top of mind של הלקוחות שלנו. הנה עוד data point מעניין. פה מדובר על מה שנקרא impact tracker. אנחנו מחפשים פה לקוחות שמדברים על spending freezes, reorganization, cost cutting, כל דבר של אימפקט עסקי שלילי, אנשים שמדברים על hiring freeze, על budget freeze, על אנחנו לא מסתכלים עכשיו על מוצרים חדשים, אספנו ביחד את רוב הדרכים של לקוחות מדברים על האימפקט השלילי של המצב על החברה שלהם, ואתם רואים שגם האימפקט השלילי הזה עלה פי 5 בשבועות האחרונים, והוא מופיע כרגע עדיין לא ברוב השיחות, אתם רואים שאנחנו עדיין בפחות מ-10% מהשיחות, אבל באחוז הרבה יותר גבוה ממה שהיה בעבר. מודי. הנקודה להבין ולהתייחס אליה פה זה שהעסקים הם לא כרגיל. זה הכותרת בעצם של השקף הזה. עסקים הם לא כרגיל. הלקוחות מדברים על אימפקט שלילי של המצב על העסק שלהם, ואנשי מכירות שמתקשרים לנסות למכור משהו חייבים להיות רגישים לנקודה הזאת, ואי אפשר לנהל את השיחה כאילו עסקים כרגיל. רצית להוסיף על שם? אני סליחה קוטע אותך, פשוט קיבלתי כמה תגובות לזה גם בוואטסאפ וגם בצ'אט. אנשים לא מבינים את ההקשר, אתה יכול לחזור שנייה לכל מי שיצטרף אלינו עכשיו, גם בפייסבוק וגם בוובינר, מה גונג עושה ומאיפה הדאטה הזה הגיע? בשמחה, אני מתנצל אם רצתי קצת מהר. תראו, גונג משתמשת בבינה מלאכותית, כדי ללכוד את כל שיחות המחירה של אנשי המחירות בארגון, במקרה הזה אני מראה לכם את השיחות שנלכדו בארגון של גונג, אבל אנחנו עוזרים לאלף חברות כמו לינקדאין ופייפל וסלאק ודריפט לעשות את אותו דבר, הם משתמשים בגונג לאלפי אנשי המחירות שלהם, זה לוכד את שיחות הוידאו, הטלפון, המייל והפגישות שלהם. הדבר השני שגונג עושה, היא מנתחת תובנות מה קרה בשיחה ומה זה אומר, והדבר השלישי שהיא עושה, היא מציפה אינסייטים, והאינסייטים האלה עוזרים לכמה דברים. אחד, זה עוזר לאנשי מחירות להשתפר באופן ספציפי. למשל, אנחנו רואים שאם בארגון מסוים, אמנדה שואלת בין 4-10 שאלות בממוצע בשיחת מחירה, ומשה שואל 24 שאלות. אז המערכת עשויה למצוא שמספר השאלות שאמנדה שואלת מוביל בדרך כלל למחירות הרבה יותר מאשר מספר השאלות שמשה שואל, ולכן משה יקבל המלצה אחרי כמה שיחות כאלה, שים לב למה אמנדה עושה, היא שואלת הרבה פחות שאלות ממך, והיא מצליחה למכור יותר, גונג רואה את המידע הזה, כדאי לך לשאול פחות שאלות. בעצם? עוד תובנה, יכול להיות שמשה מדבר 70% מזמן השיחה עם הלקוח בממוצע, אבל אמנדה מדברת רק 46% מזמן השיחה,
וגונג מצא ש-46% זה בערך יחס הזהב, או דרך קלה לזכור את זה, זה אלוהים נתן לנו שתי אוזניים ופה אחד, כדי שנשתמש בהם ביחס הזה. ואמנדה עושה את זה מצוין, ומשה לא, אז המערכת תמליץ למשה, תראה מה אמנדה עושה, היא מדברת הרבה פחות ממך, והיא מוכרת כתוצאה מזה הרבה יותר, תנסה להוריד את כמות הדיבור שלך, אתה תמכור יותר. אז אלה סוג התובנות שאנחנו נותנים למשה, ולכל אנשי המחירות, 50,000 אנשי המחירות שמשתמשים בגונג היום. שזה, שוב, אני רק מחדד לכל מי שלא הבין עם הדוגמאות הפרטיקולריות, גונג היא בעצם תוכנה לאנשי מחירות בארגונים אחרים. הדאטה והנתונים שאודי מציג פה, זה מניתוח שיחות מחירה של עובדי מחירות בארגונים אחרים, לא בגונג, שמשתמשים במערכת. לא, אני כן אחדד, מה שאתם רואים פה זה כן, גיא, מה שאתם רואים פה היום, אני לא משתף פה מידע של הלקוחות שלנו, אני משתף פה מידע על גונג בלבד. אלה שיחות מחירה שאנחנו מנהלים. שמוכרים את גונג הלאה. נכון, אלה מאנשי המחירות של גונג בלבד. אז בוא נמשיך. מסיבות של הגנה לפרטיות של הלקוחות שלנו, אנחנו לא נכנסים לפרטים ספציפיים על מה אנחנו רואים אצל הלקוחות שלנו, אני יכול להגיד שהתמונה היא דומה. מה שאתם רואים פה זה מייצג. אם היינו זה ארגון אישתי שמוכר, לא יודע מה, קפה, כנראה שלא הייתי מביא את הדאטה שלנו, כי הוא לא היה מייצג, אבל מה שאנחנו רואים פה בהחלט מייצג את מה שקורה כרגע בשוק. בסדר? אפשר להמשיך? מבחינתי כן. תרימו יד, כל מי שהבין רגע. יש פה מישהו שלא הבין. ככל שזה אינטראקטיבי. כולם מרימים ידיים. אחלה, מעולה. אחלה. אז פה אני חוזר לניתוח האחרון שהראיתי, מדובר פה על לקוחות שמדברים על אימפקט שלילי של המצב על העסקים שלהם. אין פה איזה mind-blowing insight, כן? כולנו יודעים שרוב העסקים כרגע בשוק חווים אימפקט שלילי מהמצב. הסיבה שבה אני מראה את זה, זה קודם כל, זה חלק ממה שגונג יודע להראות ללקוחות שלנו, הם מבינים מהר מאוד על מה הלקוחות שלהם מדברים, מי הלקוחות שנפגעים יותר, מי הלקוחות שנפגעים פחות, ובאיזה אופן הם נפגעים. פה אני מראה משהו קצת high level, שוב, כדי לא להיכנס לענייני פרטיות של הלקוחות שלנו, אבל אנחנו רואים שיש היום פי חמישה כמות לקוחות שמדברים על פגיעה בעסקים כתוצאה מהמצב, ממה שהיה לפני חודש. מה שזה אומר לנו, כאנשים שמנסים למכור משהו, זה שאנחנו חייבים להתייחס למצב הכלכלי. שאלת אותי לפני 10 דקות, האם לדבר על המצב? כן, חייבים להתייחס למצב הכלכלי, ברור לי שהעסק שאני מנסה למכור לו כרגע, ברוב המקרים נפגע. האם אני חייב לדבר על וירוסים ופנדמיות? לא. אני כנראה צריך לדבר על איך אני עוזר לו דווקא עכשיו, ולא מנסה למכור עם אותו סקריפט שניסיתי למכור לפני חודש, כי זה ממש יישמע טון דף כרגע, ולא מחובר למצב. בסדר? והסטטיסטיקה האחרונה שאני אראה לפני שאני אגיע לתוכנית השינוי שאנחנו מובילים כרגע, זה משהו כן אופטימי, וזה העלייה של אמפתיה. אנחנו מצאנו שיש עלייה דרמטית, כמו שאתם רואים פה, של כמעט 100% תוך חודש, של מילים וביטויים שמראים על אמפתיה של שני הצדדים. אני אתן לכם דוגמה, לקוחות ששואלים את אנשי המחירות, How are you? תחשבו על זה שנייה, איש מחירות מתקשר out of the blue ללקוח תמים, ותוך כדי השיחה, הלקוח הפוטנציאלי שואל את האיש מחירות, How are you? זה משהו שלא ראינו אותו לפני חודש, והיום אנשים מבינים שכולם במצב קשה ועובדים מהבית, וחלק מהאנשים איבדו את פרנסתם, אנשים דואגים הרבה יותר לאנשים אחרים, וזה מתקבל מאוד טוב, לשאול אנשים, איך אתה מרגיש? איך אתה מסתדר עם המשפחה בבית? האם שניכם עדיין ממשיכים לעבוד? סוג השאלות הזה שמראים אמפתיה, אתם רואים שהוא בעלייה של 100% בחודש האחרון, והוא מתקבל מאוד מאוד טוב אצל אנשים. אז אם אתם עדיין לא שילבתם את זה באופן טבעי, באופן שבו אתם מדברים עם לקוחות, ובכלל עם כל אחד בתקופה הזאת, גיא, אתה ואני התחלנו חצי שעה לפני שכולם הצטרפו איזשהו סשן הכנה לוובינר הזה, והשאלה הראשונה ששאלנו הייתה, מה שלומך? איך אתה מרגיש? זה משהו שכנראה שאנחנו גם היינו שואלים אותו לפני חודש, אבל הרבה אנשים לא. וזה הזדמנות מעולה לשנות את הטון ואת הסדר של השיחה שלנו, ולהתחיל עם משהו מאוד אנושי, הרבה פחות פורמלי, של פשוט איך אתה מרגיש כרגע, ולא לנסות למכור במשפט הראשון. אז נשתה פה שאלה, איך מודדים את ההתייחסות האמפתית הזו, איך המנוע שלכם מנתח את השיחות ויודע מה זה אמפתיה? שאלה מעולה, מבלי להיכנס לכל הפרטים הטכניים שאני לא אדם המוסמך לדבר עליהם, אני אגיד שזה מתחיל מביטויים ספציפיים שאנחנו יכולים להגיד למנוע לחפש, ומעבר לזה, זה עניין של קונטקסט. המנוע שלנו בעצם משתמש ב-Natural Language Processing, כדי להבין ביטויים שגם אם לא לימדתי את המכונה מראש, היא יודעת למצוא ביטויים שקשורים לאמפתיה. יש לנו את המנוע הסק הכי טוב שיש היום בעולם, שלנו ידוע, להבנת שיחות מחירה.
בגלל שאנחנו, יש לנו יותר מ-10 מיליון שיחות מחירה במערכת, שניתחנו משיחות מחירה אמיתיות, זה הדאטאבייס הכי גדול בעולם של שיחות מחירה, שכש-Harvard Business Review רוצים לכתוב היום על שיחות מחירה, הם באים אלינו להסתכל על הדאטה, ומצטטים את הדאטה שלנו, כי אין בעולם מאגר גדול יותר של שיחות מחירה. אז למדנו איך נראים דברים כמו אמפתיה וכעס ושקר בשיחות מחירה, וזה חלק מהנתונים שאני מציג לכם פה היום. בסדר? בוא נמשיך. בוא נמשיך. אני מבטיח שאין הרבה, אין עוד הרבה, אבל אני מאוד מאוד מעריך את השאלות, אז תמשיכו אותם. אנחנו גם אנשים שאלו פה, אמרו, הכותרת של ההרצאה זה איך לבנות מערך מחירות ושיווק מהבית. רשמתי שנגיע לזה. אז קח את הזמן ובואו נסיים שנייה את הנתונים, הם חשובים לרקע. כן, אנחנו ממש שני שקפים מהבניית מערך שיווק ומחירות. אני חושב שהקונטקסט הזה היה חשוב ומעניין כדי להסביר את הרציונל מאחורי חלק מהשינויים שעשינו. הנה עוד כמה ציטוטים, אלה ציטוטים ציבוריים. הראשון הוא מאיזשהו ריוויו שלקוח של גונג כתב ב-G2, שהוא כתב, אתם רואים את החלק ה-highlighted, shifting much more of our customer interactions to be video conferences. שוב, אין פה איזה groundbreaking insight שאתם כנראה לא מכירים, אבל צוותי מחירות שעבדו בעבר בשטח, ועכשיו עובדים וירטואלית מהבית. אז זה משהו שאתם צריכים להיות מודעים אליו, כי זה יכול להשפיע על האופן שבו אתם מתאימים את המוצר, את המחירות, את השיווק שלכם. פה אחד מה-CROs של לקוחות שלנו, הוא מדבר על זה שמערכות שיודעות לנתח מה קורה אצל אנשי המחירות, have become a lot more relevant now, given that we're remote. שוב, היה להם צוות שעבד בשטח, ועכשיו הם פשוט לא מבינים מה קורה, כי הם מעולם לא בנו את השריר של להבין מה קורה עם אנשי המחירות שמסתובבים בשטח, ועכשיו הם חייבים לעשות את זה כשכולם יושבים מול מחשב. ויש פה עוד ציטוט דומה, של we're shifting entirely to an inside sales mindset, עוד ארגון שהיה לו field sales approach, אז הארגונים האלה פשוט בין לילה שינו את האופן שבהם הם עובדים. למי שלא מכיר, field sales לעומת inside sales, זה אומר מי אנשי מחירות שבאים לבית הלקוח במרכאות, ועושים מחירה פנים אל פנים, למחירות בטלפון, גם לעסקאות של עשרות ומאות אלפי דולרים. אמת. אז אחרי כל הרקע הזה, הנה אנחנו מגיעים למנה העיקרית. מנה העיקרית זה, אני רוצה לעבור על השינויים העיקריים שאנחנו עשינו בשלושה שבועות האחרונים, בארבע מחלקות בחברה, בתחום המוצר, בתחום המחירות, בתחום ה-customer success והתמיכה, ובתחום השיווק. בוא נדבר על המוצר קודם. אני אגיד שמי שרוצה להעמיק בנושא הזה, אני לא יודע כמה אנשי מוצר יש פה, או מנכלים שמתעניינים, יש בלוג פוסט מעולה שכתב ה-CTO שלנו, אילון רשף, ואפשר למצוא אותו במדיום, חפשו את אילון רשף במדיום, או שאני אשלח לינק אחרי זה אם יהיה עניין. הוא כתב בלוג פוסט מעולה ביחד עם הצוות שלו, על איך הם תוך 10 ימים הוציאו פיצ'רים חדשים לעבודה מהבית. וזה בלוג פוסט מאלף על איך ארגון, יש לו כרגע ארגון של כ-100 מהנדסים ואנשי מחקר וניהול מוצר בארץ, זה לא ארגון קטן שרגיל לעשות turnaround תוך בין לילה, אבל לקחו את כל הארגון הגדול הזה, ותוך 10 ימים הוציאו פיצ'רים לשטח, שעזרו לצוותי המחירות של הלקוחות שלנו להתנהל בעבודה מהבית. מה אתם רואים פה? מה אתה אומר, גיא? שיתפתי את הפוסט בצ'אט. אחלה. של אילון רשף. כן, תודה רבה. מה שאתם רואים פה, המחשבה עלתה ככה, כשראינו שהלקוחות שלנו מתחילים כולם לעבוד מהבית, חשבנו מה חסר להם שהיה במשרד שאין להם עבודה מהבית, והאנלוגיה שהצוות של אילון והניהול מוצר חשב עליהם, זה שבמשרד למנהל המחירות יש כיסא מסתובב, מה שנקרא swivel chair, שהוא יכול להסתובב לאופן ספייס איפה שהצוות שלו עובד, ולראות על מה כל אחד עובד. הוא יכול לעבוד מאחורי הכתף של כל איש מחירות, ולראות למי הוא כותב אימייל, אם הוא שומע אותו, כי הם כולם באותו ספייס, אם הוא מדבר כרגע בטלפון, ומהבית הוא לא יכול לעשות את זה. אז בעצם יצאנו עם פיצ'ר שהוא מיועד למנהלי מחירות במקרה הזה, נתנו לו שם מאוד לא סקסי, זה Activity Calendar, אבל מה Activity Calendar זה עושה, ורואים פה רק חלק מהערך של זה. אתם רואים פה את פיליפ ואת מוריס ודיין, אלה אנשי מחירות לצורך העניין בצוות שלי, אם אני מנהל המחירות שלהם. אני רואה את היומן שלהם, אבל זה לא היומן האמיתי שלהם, זה יומן שמבוסס על הפעילויות שלהם, למי הם כתבו מיילים היום, למי הם הרימו טלפון היום, עם מי הם עשו שיחת זום היום. עכשיו, אם תיכנסו לפרטים, סתם, תיכנסו לרשומה האמצעית שם, מה שכתוב Globex, אז אתם רואים שיש ב-CRM שלנו אופרטוניטי עם חברה בשם Globex, על סכום של $4,500, האופרטוניטי הזה נמצא בשלב ה-Discovery, הסיכוי שהעסקה הזאת תיסגר, היא 3, best case, שזה מאוד גבוה, וה-close date הצפוי של העסקה זה 30 במרץ.
כלומר, עשינו פה אינטגרציה של המערכות שבהן מוריס משתמש לנהל שיחות, אנחנו יודעים עם איזה לקוחות הוא מדבר, לקחנו מה-CRM את המידע שרלוונטי לאופרטוניטי, ושמנו את הכל פה ביחד. בגרסה המלאה של זה אנחנו גם רואים כמה אימיילים הוא שלח היום, לאיזה לקוח ולאיזה עסקאות זה קשור, וזה הדרך שלנו לעזור לאיש מכירות, לוודא שאנשי מכירות שלו מתעסקים בעסקאות הכי חשובות שנסגרות ברבעון הזה. ופשוט להבין על מה אנשי מכירות עובדים, כי באו לנו אנשי מכירות של לקוחות שלנו ואמרו, שמו, חלק גדול מהיום שלנו, אנחנו עסוקים בסנכרון, אני מנסה לעשות one-on-ones עם ה-12 אנשי מכירות שמדווחים אליי, ולהבין מכל אחד על איזה עסקאות אתה עובד, עם מי דיברת היום, עם מי אתה הולך לדבר מחר, עם מי דיברת בשבוע האחרון, ועכשיו הם פשוט רואים את הדבר הזה מול העיניים שלהם, בתוך שניות, מקבלים תמונת מצב שאין שום מערכת אחרת שיודעת להגיד להם את כל המידע הזה ביחד, גם מכל מערכות התקשורת, גם מהיומנים וגם מה-CRM, להבין איך זה מתקשר לעסקאות שאנשי מכירות שלהם עובדים על זה כרגע. אז זה דוגמה לאחד הפיצ'רים הבולטים שהוצאנו תוך ממש כמה ימים, שהתקבל באמת שאגות מדהימות. אני לא יכול להשמיע לכם פה, אבל יש לנו הקלטות של לקוחות שפשוט אומרים, "Oh my God, כאילו, אני רוצה זה עכשיו." כשהראינו להם את האלפה של זה, אמרו, "תתקין לי את זה היום, אני צריך את הדבר הזה." ויש התלהבות מאוד מאוד גדולה של לקוחות שפשוט עזרנו להם בזמן אמת לנהל את הצוותי מחירות שלהם מרחוק. אני רוצה לקפוץ, אז אולי רגע אני אגיד פה איזה בכל זאת לקח גנרי לפני שנעבור הלאה למחירות. תראו, לכל אחד מכם יש מוצר אחר, ויש מוצרים שבאופן טבעי יעופו עכשיו כמו זום, יש מוצרים שבאופן טבעי יהיה להם מאוד קשה עכשיו, כמו מוצרים בתחומים של מלונאות וטיסות ובידור, ורוב המוצרים שלנו איפשהו באמצע. ויש להם חלקים שהם באמת עוזרים ללקוחות בזמן כזה, וככל שאנחנו נחדד אותם ונדגיש אותם, גם במוצר עצמו וגם במסג'ינג שהמחירות והשיווק מביאים ללקוחות, יהיה יותר קל למכור את המוצר הזה דווקא עכשיו. תזכרו מה הראיתי בשקף הראשון, 67% מה-CFOs מחפשים כרגע איך לחסוך כסף ואיך להתנהל ביעילות. אז אם המוצר שלכם בדרך כלל נמכר כמו ויטמין של משהו שיעזור לכם להיות צעירים יותר, מהירים יותר, בריאים יותר וחטובים יותר, לא בטוח שזה המסר שכרגע יעבוד, ואנשים כרגע מחפשים מוצרים שהם יותר כמו תרופות, איך לעזור להם לפתור בעיה אמיתית שיש להם כרגע. אז המסג'ינג שעבד לכם עד לפני חודש, לא בטוח שזה המסג'ינג שעובד כרגע, ולפעמים גם לחדד מעט פיצ'רים של מוצר, מאוד יעזור לכם להתאים את מה שאתם מוכרים כרגע למה שהשוק שלכם צריך כרגע. אז פה אתם רואים דוגמה מצוינת של צוות המוצר שלנו שהצליח לעשות את זה, ובאמת התקבל באהבה גדולה מאוד השינוי הזה. אני רוצה לעבור לשינויים שעשינו בצוות המחירות שלנו. עשינו לא מעט שינויים, אני מאגד פה את העיקריים שבהם בשלושה תחומים. בצד שמאל זה messaging, באמצע זה הפייפליין, על איזה אקאונטים ועל איזה opportunities אנחנו עובדים, ובצד ימין זה תהליך המחירות עצמו. אז אני לא אקריא לכם כל מילה, כי אתם תקבלו את השקפים האלה מקצוביץ' אחרי זה, אבל מה שעשינו בתחום של ה-messaging, זה לחדד את ה-messaging כדי לדבר על הפיין פוינטס שיש ללקוחות כרגע. זה אומר שדבר ראשון, אנחנו מחקנו את ה... יש לנו, אנחנו משתמשים בקליק כמו Outreach, בשביל לשלוח מיליוני מיילים, literally, מיליונים של מיילים, בקיידנס קבוע כזה, שיש איזו סדרה של נגיד 9 מיילים וסקריפטים של שיחות, שה-SDRים ואנשי מחירות עושים כל יום. אז תוך יומיים מההבנה של המצב החדש, עצרנו את כל הקיידנסים הישנים האלה, וכתבנו מחדש את כל האימיילים האלה כמעט מסקראץ', אוקיי? כשדיברתי על עלייה... ממש כל האוטריץ' ללקוחות חדשים וקיימים ומי שהתעניין באתר, שיניתם את כל הקופי. שילינו את כל הקופי. אני מקבל כל כך הרבה אימיילים גרועים שזה כבר קומי. כשאנשים שומעים את המסר, כמו שאמרתי קודם, lead with empathy, אז הם לוקחים את המייל הישן שלהם של, היי, החברה שלנו עושה כך וכך, אני רוצה למכור לך, ומוסיפים לפני זה שורה של, היי יהודי, I hope you're staying well during these challenging times. ואז copy-paste של המייל הרגיל שלו. That's not leading with empathy. That's a joke, okay? זה לא leading with empathy. Leading with empathy זה להבין מה באמת עובר עליי כרגע. Don't trust that I'm doing well. זו פתיחה איומה למייל. תשאל אותי מה שלומי אם אתה לא בטוח. אם אתה יודע, אז אתה לא צריך להגיד, אבל אם אתה לא בטוח, תשאל, באמת, כאילו אכפת לך. ותדבר על מה שאני כרגע מתמודד איתו. אל תשלח לי את הסיילס פיץ' שלך מלפני חודשיים, הוא פשוט לא רלוונטי כרגע. אז אתה יכול לתת דוגמה על כל מייל שלכם ותכתבו אותו מחדש, כן. אתה יכול לתת דוגמה לאיך ניסחתם את זה אצלכם שנייה? לצערי, לא הבאתי מייל כזה איתי היום למצגת, ואני לא אחטט עכשיו במערכות שלנו מחשש להראות דברים שאני לא אמור להראות היום. אני אתן לכם דוגמה, אבל כן.
אני אתן לכם דוגמה. תראו, אחת הסיבות שאנחנו מצליחים לקבל כל כך הרבה שיחות, ובאמת מאות שיחות בשבוע, שאנשי מחירות מדברים איתנו, הלקוחות מדברים איתנו ולא טורקים את הטלפון, זה כי אנחנו עושים את המחקר שלנו, ואני חושב, לפני כל שיחה, ואני חושב שעכשיו זה נהיה חשוב מאי פעם. על מה אני מדבר? אני מדבר על זה ש-SDR בין 23 בגונג, לא שולח copy-paste אימייל למיליון אנשים, הוא נכנס, כי הוא למד את זה, הוא נכנס לדוח השנתי של הלקוח שהוא הולך לפנות עליו, עובר עליו, גם אם זה לוקח לו חצי שעה, מוצא שם ציטוטים על היעדים האסטרטגיים של החברה בשנה הזאת או ברבעון הזה, מהשיחת משקיעים האחרונה של החברה, אם היא חברה ציבורית, אם לא, הוא משתמש בדאטה אחר, ואז הוא כותב משהו כל כך מותאם אישית ל-CRO של אותה חברה שהוא כותב, היי ג'ון, אני ראיתי שבשיחת משקיעים האחרונה שלכם דיברתם על זה שאתם רוצים השנה להעלות את יעד המחירות שלכם ב9%. אתה יודע שלקוחות בשוק שלך כמו א', ב' וג' משתמשים בגונג לעשות בדיוק את זה, ואני שמח להראות לך איך אנחנו עוזרים להם ולשמוע אם זה יכול להיות רלוונטי גם לך. זה אימייל שהרבה יותר קשה להתעלם ממנו מאשר, היי, חברתנו מציעה מגוון שירותים מ-א', ב', ג' וד'. אז המיילים האלה פשוט לא עבדו אף פעם והם בטח לא עובדים עכשיו. ולמשל, להסתכל על הפרוספקט שלך לפני שאתה שולח לו מייל, על מה הוא כתב בסושל מידיה שלו בשבועיים האחרונים, אפשר למצוא שם איזה הוק להתייחס אליו? אם הוא העלה תמונה שלו עובד עם הילדים מהבית, זה פתיחה מדהימה למייל, לדבר על זה. אז זו פתיחה למייל, אתה יכול לשלוח לו הביתה צעצועים לילדים, זה משהו שעובד עכשיו, אם אתה ראית שהוא עובד עם ילדים בבית. לעשות פנייה מותאמת אישית, אבל אמיתית, שבאמת אכפת לך, ולא copy-paste. אוקיי? אז הנושא הזה של מסג'ינג הוא קריטי. אם אין לכם את הכלים לעשות את זה אין-האוס, יש מספיק פרילנסרים ויועצים שיודעים לעזור בדבר הזה, או שתמצאו מישהו שעשה את זה בעבר. אבל לכתוב את המסג'ינג עכשיו, יותר נכון, יותר חשוב מאי פעם. יש למישהו שאלות על זה? מוזמנים לכתוב לנו בצ'אט. אנחנו נחכה חצי שנייה, אודי. לוקח לאנשים זמן להקליד. בשמחה. אגב, הכלים כמו Outreach גם מאפשרים לכם לעשות A-B טסטינג מדויק על הדבר הזה. כלומר, אם יש לכם 20 אנשי מחירות, קחו שניים, שנו להם את הקיידנס ותסתכלו ב-Outreach כל יום מה ה-Open Rate ומה ה-Response Rate של המיילים האלה לעומת המיילים הרגילים שלכם, אתם תראו מה עובד ומה לא. לא צריך לראות באפלה פה, יש כלים שמראים לכם מה עובד. אז יש לנו פה כמה שאלות, אני חושב שהשאלה הראשונה שנתייחס אליה, זה, אז אוקיי, זה כמות מול איכות, זאת אומרת, האם זה שווה את זה, הפניות האישיות האלה שלוקחות הרבה זמן? אני גם רוצה להתייחס לזה, אבל קודם כל נשמע אותך. סליחה? אני גם רוצה להתייחס לזה, אבל קודם נשמע אותך. שמחה. תראה, אני לא בטוח אם מי ששאל את זה הוא בחברה של B2C או B2B, ב-B2B ללא ספק זה איכות על פני כמות. כשאתה מנסה לסגור עסקה של 50,000 דולר, או $500,000, או $5 מיליון, אתה לא תקבל מיליון מענים, והקניינים שאתה מנסה להגיע אליהם גם לא יענו לפנייה גנרית כזאת. אז שם בהחלט, בהחלט שווה להשקיע באיכות, ויש הרבה פחות משמעות למספר הפניות שאתם עושים, לאשר לאיכות שלהם. אם אתה B2C, ואתה מנסה למכור עכשיו איזה יוגורט ב-$99 למיליון אנשים, ודאי שאתה לא יכול להתאים את הפנייה בצורה כזאת, ו-B2C מתנהל אחרת. אני מדבר כרגע, אם לא היה ספק, אם היה ספק, אני מדבר על B2B, על קומפלקס high-end sale של אלפי דולרים או עשרות או מאות אלפי דולרים בשנה, וחד משמעית שווה לעשות את ההתאמות האלה שם. צריך ללמוד לעשות אותם מהר, כן? אנחנו לא, ה-SDR שלנו מוציא עשרות מיילים ביום, הוא לא מוציא שניים ביום. יש פה אלמנט של כמות, אבל זה לא יכול להיות copy-paste, כי גם המספרים הכי אופטימיים שאתה תקווה לקבל חזרה ממייל כזה של copy-paste, הוא לא מצדיק את עצמו. חייבים לעשות שם התאמה אישית. אחלה, ועוד שאלה של חגית, האם יש הבדל בין מסג'ינג, בין חברות מוצר לחברות שירותים? אני לא בטוח שהבנתי. הכוונה, האם אתם פונים שונה אולי לחברות שנותנות שירותים, או לחברות שמוכרות מוצר? אני חושב שאני אענה על זה ברובריקה האמצעית הבאה פה של איך אנחנו מסתכלים על הפייפליין, אם אתה ואני הבנו נכון את השאלה. אז בוא נגיע אולי, נעבור לחלק הבא, אני אשמח לקחת שאלות בשלב השאלות. אין בעיה, אז תעבור לחלק הבא ונענה על זה אחרי זה, זה באמת לא רק. יאללה, מגניב. אז בוא נדבר רגע על ה-re-evaluating pipeline. תראו, פה עוד פלאג פרסומי קטן, אנחנו עובדים עם גונג, על הצוות הפנימי שלנו, וגונג עוזר לנו להבין איזה עסקאות
אמיתיות ואיזה עסקאות בריאות ובאיזה עסקאות אנחנו מפספסים וצריכים לתת להם יותר תשומת לב. אחד מהדברים שאנחנו עושים זה להסתכל על על הפייפליין שלנו בהיבט של לאיזה תעשיות אנחנו מוכרים כרגע. עכשיו יש לנו בפייפליין תעשיות של חברות שהן בתחום התיירות והבידור והמלונאות. אנחנו בעדינות לוקחים אותם, מסמנים אותם בצד כרגע, כי אנחנו לא נצליח להציל את העסקאות האלה כרגע. בסדר? יש לנו עדיין לקוחות פעילים ומשלמים בתעשיות האלה, אבל לקוחות חדשים מהתעשיות האלה יהיה מאוד קשה להביא כרגע. המזל שלנו שיש לנו אפשרות למכור לצוותי מחירות מהמון סוגים של תעשיות. אז עשינו מהלך מהיר של כמה ימים בעזרת צוות ה-Sales Ops שלנו, של להסתכל על אלפי אקאונטים שאנחנו פונים אליהם כל שבוע, ולהתמקד עכשיו באקאונטים שאנחנו חושבים שהעסקים שלהם ייפגעו הכי פחות, או אפילו ישתפרו בגלל המצב החדש בשוק. אז למשל, אנחנו שומעים מלקוחות שלנו בתחום הסייבר סקיורטי, שהמצב החדש שבו כולם עובדים בבית וחולקים את הרשת שלהם עם הילדים שרואים פרוזן 2 בחדר ילדים, זה סיוט מושלם של כל צ'יף סקיורטי אופיסר, זה זמן מעולה למכור לחברות סקיורטי. אז אנחנו עכשיו מתמקדים בחברות סקיורטי. חברות כמו זום, כל החברות שמתעסקות במשהו שקשור לעבודה מהבית, לעבודה מרחוק, זה זמן מושלם למכור להם. אז זה הזמן עכשיו לתת גז על החברות האלה, ולהוריד גז מחברות שמוכרות לבתי מלון וחברות תעופה, שגם עם הפיץ' הכי טוב, אני כנראה לא אצליח למכור לרובם כרגע. אז זה תרגיל שכדאי לעשות אותו, ולהסתכל על הפייפליין, על מי האקאונטים שאני מוכר להם. מעבר למי האקאונטים שאני מוכר להם, להסתכל על איזה עסקאות אמיתיות. מה זה עסקה אמיתית? כל מי שמוכר ל-B2B יודע שנדיר מאוד שיש לך בן אדם אחד שהוא מבקש את הדמו, הוא גם יהיה המשתמש של המוצר, והוא גם המחליט הכלכלי של לקנות את המוצר שלכם. בדרך כלל יש 3, 5, 8 אנשים שמעורבים בעסקה הזאת. האם אתה יודע על כל אחד מהעסקאות שאנשי מחירות שלך מנהל כרגע, האם הם מדברים כבר עם מחלקת הרכש? האם הם מדברים כבר עם המחליט הכלכלי שיכול לרשום צ'ק בתקופה הזו? אם אתה לא יודע את זה, אתה צריך לדעת את זה. בתקופה הזאת, פורקאסטינג של מחירות הוא הרבה יותר קשה מיום רגיל. אתה חייב כלים, וגונג זה לא הכלי היחיד שיודע לעזור, בסדר? אם פורקאסטינג זה בעיה, יש כלי אחר שנקרא קלרי, שהוא מצוין, שאפשר גם להסתכל עליו. יש כלים שעוזרים בפורקאסטינג, אבל אחד הדברים שלמשל גונג יודע להראות ספציפית, זה עם מי אתם מדברים כרגע בכל עסקה ועסקה בפייפליין שלכם. האם אתם מדברים רק עם היוזר, אתם מדברים עם ה-decision maker הכלכלי, האם העסקה כבר עברה לרכש, מתי היה הקונטקט פוינט האחרון עם הלקוח הזה, האם נקבעה כבר הפגישה העתידית איתו, אם לא נקבעה פגישה עתידית עם הלקוח, איך יכול להיות שזה בפורקאסט לחודש הזה? החודש הזה נגמר עוד 20 יום, עוד 19 יום, אם אין לכם פגישה עם הלקוח הזה, למה זה עדיין בפורקאסט שלך? למה מרעיש מחירות? למה אתה חושב שהעסקה הזאת ייסגר, אם אין לך בקלנדר פגישה עם טאצ' פוינט עם הלקוח הזה? אז אלה דברים שיש כלים שעוזרים לנהל את זה, ואנחנו משתמשים בזה כל יום, כדי באמת להתכנס סביב הפורקאסט של העסקאות האמיתיות, ולהזיז את העסקאות שיש שם בעיה. אני אעצור פה רגע לשאלות על הנושא. לא היו שאלות כרגע על הנושא, יש פה כמה שאלות רלוונטיות מעניינות שקשורות באופן כללי למחירות ושיווק, אני רושם לעצמי את הדברים האלה, ובואו נתקדם רגע ונסיים. מגניב, אז בואו נעשה, יש לי באמת שקפים בודדים נוספים, אבל רציתי לעבור על מוצר, עברנו, מחירות, אנחנו תכף מסיימים, לדבר על customer success ועל marketing. הפילר האחרון פה, מה שאנחנו קוראים לו market intelligence, זה בעצם איך אנחנו משנים את תהליך המחירות. אז אני אתן פה דוגמה קצת ספציפית לגונג, אבל אני מקווה שהיא תיתן השראה לאנשים אחרים בשיחה איתנו, לחשוב על תהליך המחירות שלהם ומה ניתן לשנות בו. הנה תובנה שאנחנו הגענו אליה פנימית. עד לפני חודש, תהליך המחירות שלנו היה לעשות קואליפיקציה ודיסקאברי אצל הלקוח, שזה קרה על פני שיחה אחת או שתיים, ששאלנו המון שאלות כדי להבין את העסק של הלקוח, כדי שאחרי זה נוכל להתאים את הפיילוט ומה אנחנו מדגישים בו, ואיזה סקסס קריטריה אנחנו קובעים בפיילוט לצרכים הספציפיים של הלקוח. אחרי זה עשינו פיילוט. פיילוט זה בדרך כלל לתת ללקוח להשתמש במשך שבועיים במוצר, להדהים אותו בכמה זה שימושי, ואחרי זה למכור לו. עכשיו, אנחנו יודעים שמשלב הפיילוט עד לשלב המחירה, יש לנו אחוזי הצלחה פסיכיים. משהו כמו 70% ממי שעושה פיילוט עם גונג, קונה בסוף, כי הם רואים כמה הדבר הזה מועיל להם, והם קונים. אז אחת התובנות שהגענו להם כרגע, זה בוא נשנה מהר מאוד את התהליך, ונהפוך חלק מתהליך הקואליפיקציה והדיסקאברי שהיינו עושים בהתחלה, נשים אותו אחרי הפיילוט. למה? כי ראינו שהשלב הזה של הדיבור, קשה ללקוחות כרגע לעבור אותו, וקשה להם להתחיל כרגע פיילוט. אם אנחנו נשים את רוב המאמצים להתחיל פיילוט, אנחנו יודעים שהקסם יתגלה ללקוח כמעט בלי שנעשה שום דבר, ומהפיילוט לסגירה, אנחנו יודעים לעשות את זה מעולה.
אז אנחנו מהר מאוד שינינו והעברנו חלק גדול מהתחקורים והשאלות על להבין את הצרכים של הלקוח בשלב הדיסקאברי, העברנו אותם לאחרי הפיילוט, כי אנחנו בנקודה הרבה יותר טובה, אם הלקוח כבר על פיילוט, יש לנו מנוף אמיתי, כי הלקוח לא רוצה שנחבל לו את הפיילוט. אז הנה דוגמה קטנה, נורא ספציפית לגונג, אבל מה שאני מנסה לעודד פה, זה תחשבו על כל תהליך המחירות שלכם, תסתכלו עליו כאילו מדף, תתחילו מדף לבן. אם הייתי צריך עכשיו לתכנן תהליך המחירות שמתאים למצב הזה, לא ה-comfort zone שלי של מה אני רגיל לעשות לפני חודש, מה אני יכול לעשות אחרת כרגע? אתם תמצאו שם הזדמנויות לשנות דברים, יכול להיות שאתם שואלים יותר מדי שאלות, יכול להיות שהטופס באתר שלכם מעיק מדי ואף אחד לא ממלא אותו, בטח לא עכשיו. יכול להיות שאתם לא פונים נכון ללקוח שלכם. תסתכלו על כל התהליך ותחשבו מה אתם יכולים לשנות, להזיז, להוריד ולהוסיף, כדי שזה יעבוד כרגע. עוד דבר אחד ששינינו פה, אתם רואים בנקודה הימנית התחתונה, כתבנו חומרים שהלקוח הפוטנציאלי שלנו, שהוא בדרך כלל ממחלקת המחירות, יכול להעביר ל-CFO שלו, לסמנכ"ל הכספים, כדי להצדיק את הקנייה של גונג עכשיו. תוך יומיים הצוות פרודקט מרקטינג שלנו כתב נייר יפהפה, שהוא הצדקה ל-CFO, למה אני צריך לקנות גונג עכשיו. למה? כי ראינו שבעבר רק בחברות מאוד גדולות, העסקה של לקנות גונג הגיעה למחלקת הכספים, בדרך כלל מנהל המחירות יכל לאשר אותה מהתקציב שלו. בתקופה הזאת, כל החברות מעדכות חגורה, וה-CFOs מעורבים בהרבה עסקאות שבעבר הם לא היו מעורבים. אז ראינו שיש פה צורך בחתיכת product marketing collateral, שזה נייר ל-CFO, שהצ'אמפיון שלנו אצל הלקוח יכול ללכת איתו ל-CFO ולהגיד, מר CFO, תעבור איתי בבקשה על השיקולים האלה, זה הסיבה שאני צריך לקנות גונג עכשיו, וזה הסיבה שדווקא עכשיו גונג הולך לעזור לי. אז תחשבו, מה התהליך הפנימי שהקניינים שלכם כרגע עוברים, ואיך אתם יכולים לתמוך בתהליך הפנימי הזה יותר טוב. אם תעזרו לצ'אמפיון שלכם להצליח אצל ה-CFO שלו, או אצל ה-CEO שלו, יהיה לכם הרבה יותר קל לסגור איתו עסקה כרגע. אני אעצור פה בנושא המחירות, כי אני רוצה להגיע גם ל-Customer Success, שזה קשור חזק מאוד למחירות, ואז נעבור גם לשיווק, ובזה נסיים. בואו נדבר על Customer Success. כשאני מדבר על Customer Success, אני פחות מדבר כרגע על החוויה ללקוח שהיא חשובה מאי פעם, אני מדבר על protecting your base, אוקיי? רובנו אני מנחש עובדים בחברות SaaS, שההכנסות שלהם מבוססות subscription. כולנו מכירים את הסטטיסטיקה שהרבה יותר קל וזול לשמור על לקוח קיים, מאשר לרכוש לקוח חדש. עכשיו זה נכון מאי פעם, והדבר האחרון שאנחנו רוצים זה לאבד לקוחות קיימים כרגע. אז אנחנו שמנו את כל צוות ה-Customer Success עם מטרה אחת in mind, protect the base. אל תאבדו לקוחות. אנחנו מבינים שתהיה פגיעה מסוימת בלקוחות חדשים, אנחנו פחות טולרנטים לפגיעה בלקוחות קיימים. אוקיי? כבר עשינו את כל המאמץ, SDR התקשר, האיש מחירות מחר, עשינו את האימפלמנטציה, ה-Customer Success תומך בהם, הלקוח סופר מרוצה, אנחנו לא מוכנים לאבד אותו כרגע. ולכן אנחנו עושים הכל כדי לא לאבד לקוחות קיימים. במקרה הכי קיצוני, גם אם עכשיו רבעון לא יהיו בכלל מחירות חדשות, לפחות אנחנו ממשיכים עם ה-Customer Base הנהדר שצברנו עד עכשיו. אז הנה כמה מהצעדים שאנחנו עושים לשמור על הבסיס לקוחות הקיים. אחד, אנחנו מגדילים גמישות בתנאי תשלום. אם ביום-יום אנחנו מוכנים לקבל רק תשלום שנתי מראש, עכשיו במקרים מסוימים ועסקאות מסוימות, אנחנו מוכנים לעבור לתנאי תשלום רבעוניים. יש חברות שפשוט אין להם את הכסף עכשיו לשלם, אז אם אני צריך לבחור בין לקוח שאומר, אני מבטל את המינוי, או לקוח שעובר לתשלום רבעוני, אני אעבור לתשלום רבעוני. אנחנו נותנים ללקוחות סיטים נוספים, לפי הצורך, ואומרים, עזוב עכשיו כסף במקרים מסוימים, נדבר על זה בעוד חודשיים, כשהמצב שלך יהיה יותר טוב. הנה דוגמה, יש לנו לקוחות שמשתמשים בסיטס לצוות אינסייד סיילס שלהם, ופתאום 100 מאנשי הפילד סיילס שלהם עברו גם לעבודה מהבית. הם צריכים עוד 100 סיטס. אז מה כדאי לי עכשיו, להיות מניאק ולהתחשבן איתו על כל סיט בתקופה הקשה שלו, או להגיד, קח 100 סיטס, נדבר עוד חודש על הכסף. ודאי שאני רוצה לתת לו את הסיטים האלה כרגע, יש לי עלות לסיטים האלה. זה גם עלות של עיבוד ויחסון בענן, זה גם עלות של אימפלמנטציה, אבל זה לגמרי השקעה ששווה לי לעשות כרגע, להיות שם בשביל הלקוח שלי כשהוא צריך אותי, ובעוד חודש או חודשיים, כשהמצב שלו קצת ישתפר, ויהיה לו קצת יותר ויזיביליטי על תזרים, אז אדבר איתו על כסף. תמיד אני אוכל לחבות לו את הסיטים האלה, אם הוא לא אוכל לקנות אותם, אבל סיכוי טוב, שאם אני עושה את הדבר הזה עכשיו על פני 100 לקוחות, חלק גדול מהם יתחילו לשלם על זה בעוד חודש או חודשיים. אז אנחנו בהחלט נותנים להם גמישות ורישיונות להשתמש ככל שהם צריכים. אני מדלג וקופץ קצת קדימה. אחד הדברים שאנחנו עושים, התחלנו סוג של ראונד טייבל שבועי בין לקוחות, מגיעים בין כמה עשרות לכמה מאות לקוחות כל שבוע, פשוט מעלים אותם לשיחת זום כמו זאת,
ומבקשים מלקוחות לדבר על איך הם מתמודדים עם האתגרים שלהם כרגע, ויש זווית או צביעה מסוימת של זה, של איך הם נעזרים בגונג כדי לעשות את זה. בשבוע שעבר, ביום רביעי, עשינו virtual event ראשון ללקוחות שלנו, נרשמו 2,800 איש והגיעו לאירוע חי למעלה מ-1,200 איש, ועוד מאות הורידו אחרי זה את החומרים באופליין. מה המסר שאני מנסה להעביר לכם פה? אנשים לגמרי פנויים וזמינים ורוצים להגיע לאירועים הווירטואליים כרגע, אם הם חושבים שהתוכן יעזור להם להתנהל טוב יותר. זה השעה היפה של האירועים הווירטואליים, אפשר לעשות משהו פשוט כמו שיחת זום כזאת, אפשר לעשות משהו יותר פאנסי כמו שאנחנו עשינו, אם היה שם דוכנים ובמה מרכזית וברייקאוט סשנס וכאלה אנחנו מגזימנים, אבל אפשר להתחיל מאוד מאוד פשוט ומאוד מאוד בזול. אנשים רוצים לשמוע מלקוחות אחרים שלכם, איך הם כרגע משתמשים במוצר שלכם בשביל להצליח בתקופה הזאת. תצליחו לייצר את התוכן הזה על ידי לתת ללקוחות לדבר אחד עם השני, זה יעבור מעולה. עברנו לייצר וידאוים חדשים של לקוחות, אני אראה את זה גם בשקף הבא. איך מייצרים עכשיו וידאו של סיפור הצלחה של לקוח, כשאני לא יכול לשלוח צוות צילום משוכלל? מצלמים אותו בזום, נותנים לאורך להציל מה שאפשר, ומוציאים וידאו של לקוח, שנראה קצת פחות נוצץ ומלוטש מימים רגילים, אבל אם התוכן הוא טוב, זה יותר חשוב מכל המעטפת שמסביב לדבר הזה. עוד דבר שאנחנו עושים, אנחנו מקימים, בעצם זירזנו את ההקמה של הקהילת לקוחות שלנו. יש לנו, כאמור, למעלה מ-50,000 משתמשים בגונג, וכבר שמענו בחודשים האחרונים צורך בלהקים קהילה, גם בפילד וגם אונליין, שהם יוכלו לדבר אחד עם השני. אנחנו עושים לזה זירוז, ואנחנו מעלים את הקהילה הזאת כבר בשבועות הקרובים, כי ראינו עכשיו צורך של הדבר הזה. אנשים רוצים לדבר אחד עם השני, והם לא יכולים לנסוע אחד לשני, והם לא יכולים לפגש אחד עם השני, אז אנחנו עוזרים להם לעשות את זה במרחב הווירטואלי. זהו, אני הולך לדלג על שאר הדברים פה, כי יש לכם את זה בשקף, זה די ברור. ואני אסיים במחלקה הרביעית שבעצם עשתה שינויים, וזה מחלקת השיווק. אז יש לי שני שקפים קצרים על הדבר הזה. אחד, הרבה חברות והרבה סמנכלי שיווק שאלו אותי, מה אנחנו עושים עם הטון אוף וויס שלנו? איך אנחנו משנים את המסר? מי שקצת עוקב אחרי גונג בלינקדאין, ואם אתם לא, אז אוי ובואי לכם, תעקבו אחרינו בבקשה בלינקדאין. מי שעוקב אחרינו בלינקדאין יודע שלברנד שלנו יש פרסונליטי, הוא בדרך כלל מאוד מצחיק, מאוד קליל, מאוד אנושי, ומצאנו את האיזון הזה בין להיות מאוד סמכותיים, כי אנחנו מפרסמים כל שבוע מחקרים שמוססים על הדאטה של השיחות שלנו ושל הלקוחות שלנו, עם תובנות מאוד מאוד שימושיות לאנשי מחירות, אבל תמיד עשינו את זה עם הומור ותחרויות והגרלות ופרסים וכל מיני דברים כלילים. אנשים שאלו אותי, איך אנחנו משנים את זה בתקופה הזאת? זה בכלל מתאים עכשיו? אולי כולם עכשיו צריכים להיות נורא רציניים ועצובים? אז מצאנו מהר מאוד את הטון אוף וויס החדש שלנו, ואני שמח להגיד שמצאנו המון מקומות שעדיין אנשים מאוד רוצים שנשתמש בהומור ובשפה כלילה. אני תכף אתן כמה דוגמאות. אני אתחיל מהראשונה פה משמאל, ובמצגת שקבלו יש פה לינקים לכל הסרטונים ולבלוגים האלה, אם אתם צריכים השראה ודוגמאות. אז למשל, הארטיקל הזה, השמאלי שהוצאנו, How to secure budget during COVID-19, זה בדיוק נועד לצ'מפיונים אצל הלקוחות שלנו, שצריכים עכשיו ללכת ל-CFO ולהצדיק לו תקציב לקנות משהו כמו גונג או משהו אחר. וביום שהוצאנו את הדבר הזה, היו לזה יותר מ-1,000 הורדות. אני חייב להגיד שלא קידמנו את זה בתשלום. הוצאנו את זה אורגנית בלינקדאין ארטיקל, עם לינק להוריד את הדבר הזה, היו יותר מ-1,000 הורדות של הדבר הזה, מה שמראה שהבנו פה צורך אמיתי של הלקוחות שלנו, של תהליך שהם עכשיו צריכים לעבור, ללכת לסמנכ"ל כספים ולאשר קניות שלהם. אז תבינו מה הלקוחות שלכם כרגע עוברים, באמת באמת תבינו, דברו עם 10 לקוחות, תבינו איך נראה היום-יום שלהם, מה הקפיאו להם, מה קיצצו להם, מה כן נותנים להם עדיין לעשות, ומה התהליך החדש, איך נראה התהליך החדש אצלם, ותעזרו להם בתהליך הזה. זה מה שאנחנו עשינו פה, וזו דוגמה אחת. הוצאנו המון תכנים בחודש האחרון על טיפים לעבודה מהבית, וטיפים לאנשי מכירות מהפילד שעכשיו צריכים להתרגל לעבוד מול מחשב. הוצאנו את כל הדברים האלה, והם נכתבים כמו לחמניות, כי פשוט הבנו מה לקוחות צריכים כרגע, גם במוצר וגם בתוכן. בצד ימין אתם רואים פה סקרינשוט מתוך וידאו, שכמו שאתם רואים האיכות הלא משהו, צילמנו בזום רעוע אצל לקוח שלנו, פשוט עלינו שיחת זום עם לקוח, שהוא סיפר מה עובר אצלם בצוות מכירות כרגע, איך הם התאימו תהליכי עבודה, ולמה גונג חשובה כרגע יותר מאי פעם.
ואנחנו נתנו את הסרטון הזה לאנשי מחירות שלנו, להשתמש בו עם לקוחות חדשים פוטנציאליים שלהם, שרוצים להבין למה גונג חשובה עכשיו יותר מאי פעם. אז תוך כמה ימים הוצאנו סרטון לקוחות חדש, פחות מלוטש מהסרטונים הרגילים שלנו, כי אין לנו עכשיו שלוש מצלמות HD, אלא מצלמת וויבקאם ווויפיי רעוע, אבל הנקודה שלי פה היא שאין לכם שום תירוץ לא להוציא חומרים כאלה לאנשי מחירות שלכם, פשוט צלמו בזום, תבקשו מהלקוח לצלם בטלפון, יש מיליון דרכים לעשות את זה, תנו לאנשי מחירות שלכם מה שהם צריכים כרגע, כדי לשתף מה לקוחות אחרים עושים ורואים כרגע. ואני אסיים בשתי דוגמאות יותר כלילות, כי בכל זאת השיווק של גונג הוא כליל ומשעשע. מצאנו את הסוויט ספוט החדש שלנו, של איפה... עודי, אני רק מזרז אותך, אם אפשר את הדוגמאות האלה לרוץ, כי אנחנו מופצצים בשאלות ואני רוצה להתייחס. אני רץ, 30 שניות ואני אסיים. תקח לי טיימר. בצד שמאל אתם רואים סקרינשוט אמיתי מזום קול של הצוות שלי, אני גם מתחבא שם איפשהו. כל פעם שאחד מהאנשים שלנו, הווי-פיי שלו נתקע והוא נהיה קצת רובוטי, אז כל הצוות עושה לו תנועות רובוט כדי להגיד לו שהווי-פיי שלו תקוע. הדבר הזה קיבל יותר מ-100,000 צפיות בלינקדאין. אנשים מחפשים על מה לצחוק הרגע. אפשר לצחוק על עבודה מהבית עם בני זוג וילדים וחיות, אי אפשר לצחוק על המחלה שכל אחד מאיתנו כרגע מכיר מישהו שכנראה נפגע בה או בקבוצת סיכון. זה אזור שלא הייתי לוקח עליו הומור. והדבר האחרון, הדוגמה בצד ימין, חשבנו מה חסר ללקוחות שלנו. לקוחות שלנו רגילים, לקוחות שלנו הם אנשי מחירות, אני מזכיר, הם רגילים להקות בגונג האמיתי שיש להם במשרד, לרוב צוותי המחירות יש גונג אמיתי במשרד, כל פעם שהם סוגרים עסקה או קובעים פגישה טובה, ואין להם את הגונג הזה עכשיו. אז תוך שבוע הוצאנו מוצר חינמי שנקרא Virtual Gong, אתם יכולים ללכת ל-virtualgong.com ולמצוא אותו, זה ממכר, אני מזהיר אתכם. הוצאנו את הדבר הזה, אמרנו ללקוחות, עכשיו אתם יכולים להקות ב-Virtual Gong, אתם פשוט עושים שם קליק ואתם מקבלים רעש של גונג. זה עד כדי כך פשוט, וזה כבר, הגונג הזה הוקה מסכן אלפי פעמים על ידי לקוחות שרוצים לחגוג דברים גם כשאין להם את הגונג במשרד. זהו, זה סיכום של מה שדיברנו עליו, ואפילו יצאנו לכם עמוד נחיתה ייעודי ל-Fusion Friends, אם תלכו לביט ל-Fusion Friends, אנחנו נשמח לקבל את הפרטים שלכם שם ולדבר איתכם, לראות אם אנחנו יכולים לעזור לכם בכל דרך. ועד כאן המצגת, סליחה שהתארכה מעט. מעולה. אני אספתי פה בינתיים את כל השאלות, ונראה לי שנתחיל. אז השאלה הראשונה שנראה לי רלוונטית, זה אחרי שהצגת את כל ההחלטות האלה שעשיתם בעולמות של Sales, SDR, Marketing וכדומה, זה איך קיבלתם את כל ההחלטות האלה? מישהו שאל, היה לכם צוות מחץ שעשה את זה? איך בעצם מתנהלים אל מול המשבר בצורה מהירה ואפקטיבית? מעולה. אז אני אדבר קצת על דרכי התקשורת. תראו, יש לנו בגונג היום חברה של 300 אנשים, יש כבר צוות הנהלה לא קטן שכולל 13 אנשים, כל הסמנכלים עד המנכל זה 13 אנשים. זה צוות הנהלה גדול מדי בשביל להתנהל ביום-יום. אז כבר לפני חודשיים, הפרדנו את צוות ההנהלה לשניים. יש לנו את ה-Executive Leadership Team, שזה צוות של שבעה, שזה כל ה-C-Level, ויש את ה-Extended Leadership Team, שזה כל ה-13. הצוות של ה-13 נפגש פעם בשבועיים, הצוות של ה-Executive נפגש עכשיו פעמיים בשבוע, והרבה פעמים, במיוחד בשבועיים, שלושה האחרונים, קבענו עוד פגישות אד-הוקיות באמצע השבוע. אנחנו נפגשים לפגישות רבות יותר, אבל קצרות יותר מהרגיל, אז רוב הפגישות הן עכשיו חצי שעה, כי מה לעשות, להיות בזום שעתיים זה מתיש, וגם לא כל כך צריך, אז אנחנו קובעים יותר פגישות, לעתים תחופות יותר, נפגשים כל שלושה ימים בערך, ואנחנו שולחים מראש אג'נדה אייטם שאנחנו רוצים לדבר עליהם, אפשר גם להעלות אותם בפגישה, ופשוט עוברים אליהם אחד-אחד. ואנחנו, כל הדברים שראיתם פה ב-high level, קבענו אותם, עשינו אקסל, אמרנו, אוקיי, איך אנחנו מתאימים את המצב החדש, אנחנו רוצים להתאים את המחירות ואת השיווק ואת ה-customer success, מי אחראי על כל אחד מהדברים האלה, ונתנו לאחראי, שזה בדרך כלל הסמנכ"ל שזה התחום שלו, לפרט את כל הדברים שהוא הולך לעשות. כל מה שראיתם בשיווק, זה דברים שאני כתבתי אחרי שדיברתי עם הצוות שלי, גייסנו את הרעיונות, חזרתי לאקסל של ההנהלה וכתבתי להם, אלה כל הדברים שאנחנו הולכים לעשות בתחום התוכן, בתחום הקמפיינים, אנחנו הולכים להפוך את האירועים שהיו צריכים להיות בפילד לאירועים וירטואליים, אנחנו הולכים להעלות את תקציב הדיגיטל ככה, אנחנו הולכים לקבל כסף חזרה מחסויות שלא ניצלנו, אנחנו הולכים לעשות ככה וככה, אבל זה צוות ההנהלה הבכיר קיבל את זה, פשוט על ידי פגישות אינטנסיביות, כל יומיים שלושה כמה שצריך, ואנחנו כל פעם חוזרים גם עם פידבק מהשטח לראות מה קורה, למשל, שוב, סליחה לפרסומת, אנחנו משתמשים בגונג כדי לראות איך לקוחות מגיבים על כל הדברים שאנחנו עושים. אז אם לקוחות קונים או מגיבים בצורה טובה על
עדכוני מוצר, אנחנו רואים את זה ומשפים את זה בקרב חברי הנהלה, כדי לעדכן אותנו שאנחנו בכיוון הנכון. אם אנחנו רואים תגובות טובות על קמפיינים, למשל, 1,000 איש הורידו את ה-CFO cheat sheet, עדכנתי את ההנהלה, תראו, עלינו פה על משהו, הניחוש שלנו היה נכון, אנשים באמת צריכים את התוכן הזה. אז כל הזמן לעדכן, אם לסכם את החלק הזה, over-communicate. זה הזמן ל-over-communicate, בגלל שאנחנו לא באותו משרד ואין את השיחות במטבח ובקפה ובווטר קולר, over-communicate בסלאק, בזום, באימייל, במה שעובד בשבילכם, פשוט לדבר המון עם כולם. אודי, לגבי המיילים, מיילים למחירה, מיילים של SDRים, אתם מרגישים שזה מבחינת הדאטה שאתם רואים אצלכם ואצל לקוחות שלכם, זה יותר אפקטיבי עכשיו? מה הערוץ הכי אפקטיבי לפנות? אני, לי יש סיפור אהבה עם מייל כבר המון המון שנים. אני חושב שהמצגת הראשונה שהעברתי לאחד הפורומים שלך לפני 7 שנים היה על איך לעשות שיווק במייל, אז אתה יודע שיש לי רומן עם מייל. מייל לא הולך לשום מקום. מייל זה עדיין ערוץ הכי טוב, הכי יעיל, בטח ובטח ל-B2B, למי שצריך ככה 10 שניות שכנוע, אתה יודע, בניגוד לסושל מדיה ודברים אחרים, שאם לא היית מול המסך בשנייה שזה חלף מולך, אתה כבר כנראה לא תראה את זה, וגם אם אני עוקב אחרי העמוד שלך, רק 5% מהעוקבים שלך יראו משהו שאתה עושה שם, אלא אם כן אתה דוחף את זה ומפמפם את זה עם המון המון כסף. מייל זה די חינם, זה יושב לי באינבוקס, ואני תמיד אראה את זה. אני צריך להחליט אם אני פותח או לא, וזה כבר תלוי בסאבג'קט ליין שלך וכמה הוא רלוונטי, אבל אני לא יכול להתעלם ממייל. הוא יושב באינבוקס עד שאני אחליט למחוק אותו או לפתוח אותו. ואם תכתוב אותו נכון, תשלח אותו... ותכלס, אודי, זה ערוץ הפנייה המרכזי שלכם גם היום? כן, חד משמעית. אוקיי. חד משמעית. מיילים מקבלים תשובות. אם אתם לא מקבלים תשובות על המיילים שלכם, זה לא בגלל שהמייל מת כדרך שיווק, זה בגלל שהמיילים שלכם לא נשלחים לאדם הנכון, בזמן הנכון, עם המסר הנכון. תלמדו לכתוב את המיילים ולשלוח אותם בזמן הנכון לאדם הנכון, יפתחו את המיילים שלכם. אנחנו עושים את רוב העסקים דרך המייל, אני מבטיח לכם. מעולה. אז זה לגבי מיילים. מרקטינג, מישהו שאל פה שאלה מצוינת, האם עכשיו בגלל שכולם נמצאים בבית, עברתם לשיווק בווב? שיניתם כן, משהו? שאלה מעניינת. קודם כל, בגלל המצב היחסי טוב של גונג בתקופה הזאת, אני בהחלט בר מזל וזכיתי לשמור על מלוא תקציב השיווק של הרבעון שתוכנן לי בתוכנית השנתית גם בתקופה הזאת, וזה אומר שאם בתקופה רגילה בערך 45% מהתקציב שלי הולכים על אירועים בשטח, גם אירועים שאני מארגן וגם מתן חסויות, כל התקציב הזה עכשיו הפך לדיגיטל. אז את חלקו הקטן הפכתי ל... תקציב לאירועים וירטואליים שאני מארגן. למי שמארגן אירועים, זה הקלה אדירה, כי זה עולה בטח 5% או 10% מהעלות של אירוע בשטח לארגן אירוע וירטואלי, זה ממש פינץ. חלק מהתקציב, אני הפניתי חזרה לחסויות שאני נותן לאירועים וירטואליים אחרים, כי אני מאוד מאמין בהם, אבל גם החסויות הדיגיטליות הן הרבה יותר זולות מאשר חסויות לאירועים בשטח, וכל השאר הולך לדיגיטל. הבן אדם האחרון שגייסתי בשבוע שעבר, הוא מנהל דיגיטל, ולפני זה היה סמנכ"ל השיווק של מיקסמקס, מי שמכיר התוכנה המיילית, אז הוא עכשיו בצוות שלי, החל משבוע שעבר. מבין אותה מאוד, מיקסמקס. אתה אוהב את מיקסמקס, אני יודע. מאוהב. אז הם איבדו את מנהל השיווק שלהם, כי הוא בא לנהל את הדיגיטל בגונג שבוע שעבר, קוראים לו מייק, אחלה בחור, ואנחנו הפנינו עכשיו את כל התקציבים שיכולנו לדיגיטל, כדי שהוא ירים את התחום הזה דווקא עכשיו, אני יכול להגיד לכם גם מה ראינו בדיגיטל. בשבועיים הראשונים של המשבר ראינו ירידה... אז בעצם, אודי, סליחה שאני קוטע. בבקשה. בעצם אתם גם בונים על זה שעכשיו הלקוחות הפוטנציאליים שלכם לאו דווקא פותחים את האימיילים שלהם, מה שנקרא ביום עבודה, ביציאה מהאובר, בדרך לשירותים, אלא יש להם קצת יותר זמן ונחת לשיווק יותר אינטליגנטי בדיגיטל. זה מה שאתה אומר? או שלא הבנתי נכון? לא, אני חושב שאתה הבנת נכון. תראו, תמיד היה חשוב לכתוב a thoughtful email שאתה היית רוצה לפתוח ולקרוא ולהגיב עליו, כן? זה מבחן ראשון. אם אני לא הייתי מאמין לאימייל שאני כותב, שהוא בא ממקום כן ונכון, אז אין טעם לשלוח אותו, כן? ולא נעשה מזה היום מצגת על אימייל מרקטינג, אבל זה קישורים שחייבים להיות לכם אם אתם משתמשים באימיילים כחלק מהשיווק שלכם. אנחנו כן רואים ירידה בפעילות בסושל. בחודש האחרון, מספר העוקבים החדשים שלנו ירד ב-36% לעומת החודש הקודם, שהוא היה חודש טיפוסי. אנחנו כן רואים שאנשים קצת פחות פעילים בלינקדאין, זה המדיה העיקרית שלנו. התחלתי להגיד קודם, כן ראינו בשבועיים הראשונים של המשבר שהעלות
לליד בלינקדאין ירדה דרמטית, כי אני חושב שמה שקרה, שהמון מפרסמים פשוט עצרו את השיווק שלהם, כי הם הבינו שהקריאיטיבים שלהם לא מתאימים לתקופת המשבר, הם עצרו לגמרי את השיווק בלינקדאין, וראינו בשבועיים האחרונים שזה עוד פעם עלה למעלה והגיעו לאותם רמות שהיה קודם, כי אני חושב שבינתיים המון מותגים התאימו את הקריאיטיבים שלהם ועלו מחדש עם קמפיינים. זה מאוד, עדיין מאוד מוקדם להבין טרנדים, בעוד חודש בטח נדע יותר. ניחוש שלי זה שבגלל שכשמסתכלים גלובלית, המון חברות מחוץ למשחק עכשיו, כי קיצצו להם תקציבים, כי ההכנסות שלהם ירדו, כי הם מפטרים עובדים ומקצצים תקציבים, אני חושב שהעלות לליד ועלות הפרסום בדיגיטל תירד קצת ברבעון הזה, שזה חדשות טובות למפרסמים דיגיטליים כמונו. אודי, אני רוצה לשאול את השאלה הבאה, ואני מקווה שהיא תהיה פתח לעוד שאלות. אגב, אנחנו מקבלים פה כל מיני שאלות על, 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 על מה ההבדל בין המוצר הזה למוצר אחר, לאיזה תעשיות זה מיועד, מה ההבדל ביניכם לבין המתחרים, מה זה דורש כדי להטמיע גונג. אני קורא את כל השאלות האלה, אני מודה לשואלים, אנחנו לא נתייחס אליהם, כי זה לא מצגת מחירה של גונג, ומי שמתעניין במוצר מוזמן לפנות אחרי זה, ומי שלא מתעניין ורק רוצה לשאול כדי שאודי יסביר, אז בכלל מוזמן לפנות אחרי זה. אני רוצה לשאול את השאלה המנצחת, ומכאן נפתח לשאלות נוספות, אני מקווה. כל מה שנתת פה עכשיו רלוונטי, אולי, זו שאלה שקיבלתי בפרטים מכמה אנשים, רלוונטי מאוד לחברה כמו גונג. גייסתם עשרות מיליונים, יש לכם עשרות עובדים. מה קורה עם הסטארט-אפים בשלבים המוקדמים, עם היזמים שמאזינים לנו, שהם שני פאונדרים ועוד עובד ראשון, או אפילו רק צוות המייסדים? מה אפשר לעשות ברמת המחירות והמרקטינג, מעבר ל-high-level, כדי מה שנקרא לשווק ולמכור בזמן הזה? אז תראו, זה קודם כל נכון. הצעדים שאנחנו לקחנו הם מתוך פריבילגיה אמיתית. גונג גייסה 134 מיליון דולר, רוב הכסף הזה נמצא בבנק. המצב שלנו הוא טוב כלכלית מרוב החברות. אגב, זה שיש לנו 300 עובדים, זה במצב מסוים גם liability, זה לא רק נכס. אנחנו משלמים משכורות ל-300 עובדים כל חודש, וזה נקודה אמיתית, ותמיד עולים הדיונים על מתי עושים קיצוצי שכר וקיצוצי עובדים, ולשמחתי אנחנו עדיין לא בשלב הזה, אבל צריך לזכור שזה בהחלט גם liability. יש חברות כמו טריפ אקשן ששלחו הביתה 350 עובדים, בעיקר ממחלקות השיווק, כי הם הבינו שהם לא הולכים לשווק ולמכור שום דבר כרגע, והם גייסו יותר כסף מאיתנו, כן? טריפ אקשן זה גם חברה ישראלית מצוינת, ששווה כמה מיליארדים טובים, אבל הם לקחו צעדים מאוד חריפים כרגע, כי השוק שלהם לגמרי בהקפאה. אני חושב שהדרך שבה אנחנו מסתכלים על זה, שחברה בכל גודל יכולה להסתכל על זה, זה בשתי רמות. ברמה הראשונה, מה אני יכול לעשות כרגע כדי בכל זאת להגביר את העסקים, ונכנסנו לחלק מהפרטים וחלק מהצעדים בצורה שבה אנחנו חשבנו על זה, תכף אני אכנס עוד פעם בצורה גנרית אם זה יעזור, ואם הגענו למסקנה שאין כמעט מה לעשות שם, אז הרמה השנייה זה מה אני יכול לעשות כרגע כדי להוריד את הברן רייט שלי, כדי שהחברה תשרוד עוד רבעון ועוד שניים, ותצא מהמשבר הזה ותוכל להמשיך להגביר את האש ככה. אז אם אתה מסתכל למשל גונג מול טריפ אקשנס, אני חושב שגונג בהחלט, ורואים את זה בצעדים שאנחנו נקטנו, מנסה להגביר את העסקים עכשיו. חברה כמו טריפ אקשנס מנסה להנמיך את הלהבות כמה שאפשר, להוריד את הברן רייט שלהם כמה שאפשר, כדי לצלוח את המשבר הזה, ואז להרים מחדש את הלהבות, עם רוב הכסף שיש להם עדיין בבנק. אז צריך להבין קודם כל איזה סוג עסק אני, האם העסקים שלי יכולים לפרוח עכשיו? אם כן, אז דיברתי קצת על צורת החשיבה במחירות, במוצר, בשיווק. תראו, אם המוצר שלכם באופן טבעי עזר ללקוחות במשהו שעכשיו מתגבר כתוצאה מהמשבר, עבודה מהבית, משלוחים, סייבר סקיורטי, וידאו קונפרנסינג, תגבירו את האש על החלק הזה של המוצר, של המחירות, של השיווק. אם לא, א', תחשבו האם אתם יכולים לשנות משהו זריז במוצר שכן יתייחס למצב הקיים. אם אתם לא יכולים לשנות משהו במוצר, האם אתם יכולים להציע שירות כמו קונסלטינג, זה משהו שכל אחד יכול להמציא מהיום למחר, שכן עוזר ללקוחות במצב הקיים, ואם גם החלק של השירותים קשה לכם, אז תחשבו על תוכן. איזה תוכן אתם יכולים לשלוח ללקוחות פוטנציאליים, כדי שגם אם רק בעוד חודשיים הם יחזרו לחשוב על לקנות מוצר כמו שלכם, לפחות אתם תהיו בטופ אוף מיינד שלהם, כי אתם מוצאתם להם כל שבוע תכנים
שעזרו להם לעבור את התקופה הזאת, וזה לא עולה הרבה. אודי, אני רוצה לקטוע אותך בכוונה, כי תראי פאקשנס בעיניי פחות רלוונטי, הם חברה של 4 מיליארד דולר לפי שאורחים אחרונים, טרום קורונה, והשאלה דווקא יותר מתייחסת לסטארט-אפים בשלבים מוקדמים, ובהקשר הזה אני חושב, מי שחלק מהחבר'ה שאלו אותי פה בפרטי, ששווה לחזור למה שאתה מאוד אוהב לעשות וטוב בו, בכל מה שקשור לאסטרטגיה ואופרציה של מרקטינג, שזה להבין מי הלקוח שלך, מה הוא צריך כרגע, ואיך אתה נותן לו ערך שיכול להיות סקלבילי ונגרום לאנשים להתעניין עכשיו בחברה שלך. כמו למשל, המדריך עבודה מהבית שעשיתם לאנשי המחירות. אתה יכול לתאר קצת את התהליך שמקדים לעבודה כזו? אם יש פה חברות שמוכרות B2B או מוכרות לשירותים, היו פה גם שאלות בנושא שקצת דילגנו עליהם, כי בעיניי זה פחות רלוונטי. איך אני עכשיו פונה ללקוחות קיימים או לקוחות פוטנציאליים שלי ומבין מה כואב להם בעת הזו? מה, כאילו, פשוט לשאול? תרימו טלפון, חבר'ה, תרימו טלפון על לקוחות שלכם. אני מניח שבטח B2B, ובטח אם אתם בשלב מוקדם, אז הפאונדרים כנראה עשו חלק גדול מהמחירות האלה, תרימו טלפון ללקוחות, שלו, מה שלומך? מה אתה מתמודד כרגע? איך אתה הולך להתמודד עם התקופה הקרובה? האם יש משהו שאני יכול לעשות כדי לעזור לך? אתם תשמעו תשובות נורא כנות מאנשים, זה לא נורא מסובך להבין את הצרכים האלה. ואז כשיש לי את המידע הזה, אז אני יכול להבין פנימית, אוקיי, האם המוצר שלי, אולי עם התאמות קלות, אפילו התאמות במסג'ינג של המוצר, יכול לעזור להם כרגע יותר טוב? מעולה. האם אני יכול לשנות משהו במוצר כדי שיעזור להם כרגע יותר טוב? מעולה. אם לא, אני יכול להציע ליד זה איזשהו שירות של professional services, של consulting, של משהו שיעזור להם לעבור את התקופה הזאת, מעולה. אם לא, אני עובר לתוכן שיווקי. תוכן שיווקי זה רק עניין של מחשבה, זה לא עולה כמעט כלום לייצר, באמת, זה מישהו שיושב וכותב בוורדוק וסוגר את זה כ-PDF. אין תירוץ של עלות לא לייצר תוכן טוב, זה רק להבין מה הלקוחות רוצים לשמוע ממני כרגע. אז האם יש תוכן שאני מומחה בו, או יכול מהר להפוך למומחה בו, שהלקוח שלי צריך כרגע, בשביל לעזור לו מול ה-CFO, בשביל לעזור לו בעבודה מהבית, בשביל להתקין עכשיו את המוצרי סקיורטי הנכונים. אז זה ההיררכיה שהייתי עובר, קודם כל המוצר, כי זה הדבר הכי חזק שלי, וזה גם הדבר שהכי קל לי לגבות עליו כסף, נכון? על תוכן יותר קשה לגבות כסף. יש דרכים, אבל זה יותר קשה. המוצר זה הדבר שהכי קל לי לגבות עליו כסף, אז אם אני מצליח להתאים אותו לצרכים של הלקוח כרגע, זה ה-Holy Grail, כי אני יכול להמשיך לגבות איזה כסף. אם אני לא יכול, אז איזה שירותים אני יכול להציע ליד זה ואולי לגבות עליהם משהו, ואם גם זה לא, אז איזה תכנים אני יכול לשלוח ללקוח, שברוב המקרים זה כנראה יהיה חינמי. אגב, אנשים עדיין לוקחים כסף על virtual events. אנחנו קיבלנו החלטה טקטית לעשות אופטימיזציה למספר האנשים ב-virtual event שלנו, ולכן לא גבינו כסף הפעם. לאיבנטים קודמים אנחנו גבינו כסף, הפעם לא גבינו כסף, ובאמת קיבלנו המון המון אנשים באיבנט. אבל גם מתוכן אפשר לייצר כסף. אנשים משלמים גם בתקופה הזאת כסף על תוכן שהוא רלוונטי ומועיל להם. אז זה פחות או יותר הרעיון שהייתי עושה, ושוב, אני אומר, ברמה האסטרטגית, אם אין לכם שום דרך לשמור או להגדיל את רמת ההכנסות שהייתה לכם בתוכנית, אז צריך לעבור לשלב ב' של איך אנחנו עושים צמצומים וידוקים כואבים, כדי שאנחנו נשרוד את הצד השני של המשבר הזה ונוכל להמשיך להתקדם אחריו. שזה אני יכול לשתף, וזה לא צריך לשבת על הנקודה הזו, אבל גם בחברות שלנו פורטפוליו, וגם בחברות שאנחנו מדברים איתן, וגם בחברות גדולות, כולם פיתרו עובדים, מקצצים 20-30% מכוח האדם, מי שרצה לגייס עובדים וגייס אפילו כסף ראשוני, עצר גיוסים לרוב, חוץ ממה שחיוני, ופאונדרים חתכו במשכורות, זה למי שיש כסף, מי שלא ולא גייס ונמצא על רנו אישי, מה שנקרא, פה אני מדבר ליזמי early stage, חשוב מאוד להיות, להיערך לזה, שיהיה קשה מאוד לגייס הון בתקופה הזו, בשלבים ראשונים, וזה ישפיע מן הסתם על הרנוי האישי שלכם. לגבי מרקטינג, אני חושב שנתנו פה דוגמאות טובות, אני רוצה לחזור שנייה לנושא של האימיילים. אם אני סטארט-אפ בתחילת הדרך, אודי, אני מחדד, לא טריפ אקשנס, לא גונג, ואני עושה דיסקאברי, זאת אומרת, הרבה פעמים הלקוחות שלי עדיין לא קיימים, אני מנסה להבין מי הם ומה הם צריכים. מה, תן כמה דוגמאות להוקים שאתם משתמשים בהם או שאתה מכיר מניסיונך, כדי לגרום ללקוחות גם בעת הזו, או בעיתות מורכבות לענות לי לאימייל דיסקאברי. אני אגיד לך, התהליך הזה נקרא Buyer Persona Research, ועשינו אותו כמה פעמים, פעם אחת ממש בהתחלה, לפני שהיו לנו כמעט לקוחות, אחד האנשים המעולים בצוות שלי, קריס, מצא בלינקדאין, 40 אנשים שהוא חשב שהם buyer personas רלוונטיים, 10 מכל אחד מ4 buyer personas שהוא רצה לדבר איתם,
וכתב להם הודעה אישית בלינקדאין, ואומר, היי בוב, אני רואה שאתה מנהל המחירות של American Airlines, ואנחנו מפתחים כרגע מוצר שאמור לעזור ל-CROs בדיוק כמוך, לעשות א', ב', ג', והייתי רוצה לקבל ממך קצת פידבק על התוכניות שלנו, ולשמוע אם זה מתאים למשהו שהיה יכול לעזור לך. האם תהיה פנוי לשיחה של 20 דקות? וזה לא המדעים המדויקות, אבל זה רוח הדברים. א', show me that you know me. כשאתה פונה אליי, זה לא יכול להיות copy-paste. זה חייב להיות שאתה נכנסת לפרופיל שלי, וראית מה כתבתי, ועל מה הגבתי, ועל מה מעסיק אותי. בסדר? הרבה פעמים אנשים בלינקדאין דיסקריפשן שלהם כותבים איזה משהו שלפעמים נראה לנו קצת פלצני, אבל הוא משמעותי לאותו בן אדם. אני עוזר לאנשי מחירות לפתח אפקטיביות. אז תתייחס לזה במייל שלך, היי בוב, אני ראיתי בלינקדאין שלך, שאתה חשוב לך לעזור לאנשי מחירות לפתח אפקטיביות, אנחנו בדיוק מפתחים מוצר לדבר הזה, והייתי נורא שמח לקבל את הפידבק שלך כמומחה לדבר הזה. אז אחד שומע... זאת אומרת, מה שאתה אומר עכשיו זה שדיסקאברי ונרטרינג אישי רלוונטי מתמיד. בטח. אתה לא יכול להתעלם מנושא הקורונה, ואתה חייב לפנות לאנשים באופן אישי עם מוצר שבאמת פוגש את הפיין. תראה, הקיצור דרך האולטימטיבי זה איך הבדיחה הולכת, מי צריך קשרים שיש פרוטקציה? אם אתה מכיר אנשים שהם בבייר פרסונה שלך, שאתה בספיד דייל שלך, אתה יכול להרים טלפון ויענו לך, תתחיל משם, כן? זה יותר קל להתחיל לעשות עכשיו מחקר גדול. אם אתה לא מכיר, דרך שנייה שאנחנו השתמשנו בה בגונג בימים הראשונים, ואני ראיתי הרבה חברות משתמשות בצורה מוצלחת, תזכרו מישהו שיצא מהתעשייה של הקניין שלכם. תזכרו מישהו שיצא מהתעשייה של הקניין שלכם, שיש לו נטוורק, שהוא מכיר 20 קניינים כמו שלכם, כי הוא עבד איתם וכבר מכר להם בעבר, ותזכרו אותו לצד שלכם, והוא יפתח לכם את הדלתות האלה, אז זה לנצל את הצד של הקשרים והפרוטקציה כשאפשר, ואם כל זה לא זמין לכם או יקר לכם או לא עובד כרגע, אז לעשות את המייל האישי, שבאמת, אתם לא צריכים לדבר עם 3,000 איש כרגע, אתם צריכים לדבר עם 10. תסתכלו על הלינקדאין פרופייל של 50 מהם, תבינו מה מטריד אותם כרגע, תתייחסו לזה במייל שלכם, תחמיאו לבן אדם, תגידו לו שהוא מומחה ולכן אתם רוצים את דעתו המלומדת, תסבירו שאתם מפתחים משהו שנועד לעזור לאנשים בדיוק כמוהו להשיג את היעד העסקי שהוא כתב עליו בפרופיל שלו בלינקדאין, ואתם תראו שתקבלו תשובות, לא מ-100% מהם, אולי מ-25% מהם, אולי מ-40% מהם, אבל אתם תקבלו תשובות. זה הדרך שבה אנחנו עשינו את זה, אין קסמים. גונג לא הייתה גונג לפני 3.5 שנים, זה היה אני וקריס בצוות, כל החברה הייתה 15 איש, ועדיין היה לנו יומנים מלאים בשיחות, כי פנינו לאנשים הנכונים בצורה הנכונה, וניצלנו בן אדם עם רשת של קשרים ששכרנו אותו כיועץ זמני לפתוח לנו דלתות, יש דרכים להגיע לאנשים. עוד שאלות, חברים? שאלה אחרונה. מישהו אמר פה שלא דיברנו בכלל על נושא ההרצאה, שלא דיברנו על איך בונים מערך שיווק ומחירות תוך 3 שבועות. אני מרגיש שזה דובר מאוד טוב גם במצגת וגם דיברנו על מדיניות קבלת ההחלטות, אבל הוא לא מסכים איתי, אז אנחנו ממשיכים להתווכח בפרטים, מיכאל. בסדר, חברים, אם אין פה עוד שאלות נוספות, אודי, אנחנו גלשנו קצת מהזמן, אני רוצה להגיד לך תודה רבה. חברים, תודה לכל מי שהצטרף אלינו, ההקלטה של הוובינר הזו מופיעה אצלנו בפייסבוק. ואנחנו כמובן נשתף את כל הלינקים ואת המצגת, וכל הוובינרים הבאים שלנו בשבועות הקרובים פתוחים בחינם וללא עלות. אנחנו ניתן את פרטי הקשר גם של גונג למי שרוצה לפנות. תודה, תודה רבה. כן, תשלח הקלטה, חג שמח, תודה, בריאות. תודה חברים, נעבור את התקופה הזאת יחד. דש מסיליקון ואלי. יום טוב. יום טוב.